שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב איגמי, איגל סמטרס, ואנחנו נמצאים בתערוכת צעצועים אוגוסט שמתקיימת בספטמבר 2024. אוקיי, כמובן שאנחנו לא בתקופה הכי שמחה עכשיו, אז אני מאחל באמת שכל החטופים שלנו יחזרו בשלום הביתה, והמון תודה לכוחות הביטחון ולצהל שעושים את העבודה שלהם. אבל אנחנו ננסה טיפה להתנתק מכל הבלגן שקורה להיכנס פנימה, ונראה איזה דברים מחכים לנו עכשיו לחגי תשרי והכל. אז יאללה, אני כבר, קשה לי להתאפק, בואו ניכנס. חברים, את הסיפתח שלנו החלטנו לעשות בגתר, שהם הכי קרובים גם לקיסה. אז בואו נראה מה הדברים החדשים והוותיקים שיש לנו פה. אז קודם כל יש שם את כל הפורילס שאנחנו כבר מכירים, ואפילו יש פה את המיני פורילס שזה נחמד. הם מביאים את אינובה, היה לנו ניסיון איתם לא מעט עם אינובה, יש לי גם את המדונה שהייתי עושה הפעלות איתה, זה דברים טובים. אוקיי, יש פה כל מיני, ממש לילדים קטנטנים, הסטודנטיות, אבל יש את החמודה האלה, ה-DC Minis, אוקיי? שיש לנו פה כל מיני גיבורים. זה כבר היה קיים פעם קודמת, אבל אני עדיין נורא נורא אוהב את זה, זה נורא חמוד. יש לנו את הבייבלייד, עדיין ככה שעריות. למרות שביפן יש עונות חדשות של בייבלייד, אבל זה די נשאר ביפן. מעט מאוד מגיע באמת זולג החוץ, הפפה דה פיק כמובן. אוקיי, אני פחות מתמחה במוצרים שלהם, אבל אני לא זוכר את המטוס הזה לפחות, אני לא יודע, אולי אתם יודעים יותר טוב. אוקיי, בואו נלך הלאה. ננסי זה הבובות הגדולות, אנחנו עשינו את הבובה עם האופניים, בובות מאוד מאוד יפות, יש שם גם יכולות תנועה ומגיעות עם מלא מלא אביזרים. אוקיי, כל מיני נסיכות של דיסני, אנחנו יכולים לראות פה גם את הגיל 3, אנחנו כל כך הרבה עשינו את רוב הבובות בעצם, סקירות שלהם, אבל יש פה גם סט מאוד מאוד יפה, אני רואה, של בת הים הקטנה, מאוד מאוד חמוד, ויש לה גם את הגרסה הזאת של הבת 3, ועוד כל מיני אביזרים, יש לנו כמו הטריידנט, ויש את הקונחייה הזאת, סופר חמוד, כי זה, לא זכור לי שזה היה את זה בתערוכה הקודמת, דולס וורלד, יש לנו פה כל מיני ניובורנס כאלה חמודים, ו... יש פה... ככה זה החתול שלי בבית, אוקיי? יש פה פלאשס עצבניים, שזה סופר חמוד. אוקיי, דורס וורלד, עוד דברים בבוט, אנחנו פחות מתמחים לזה בערוץ שלנו. אוקיי, אקסטנד, זה בעצם כאלה קורקינטים של שלושה גלגלים שהם לכל מיני גילאים, מתחיל כבימבה, שאפשר להסיע, אחר כך הילדים יכולים להסיע את זה לבד. עכשיו, וואו ג'נריישן זה משהו חדש שלהם, אוקיי? שזה כל מיני דברים ככה לבנות, מאוד מאוד דברים יפים, בצבעי פסטל. אני חייב להגיד שהאריזות נראות ממש ממש מגניב. תראו את כל ההשתקפויות האלה. אנחנו רואים פה למשל מין תיקייה כזאת, שזה מגנט פה, נפתח ככה. ובפנים יש לנו כל מיני דברים, אוקיי? ליצירה, לצייר בגדים ולהדביק דברים. ממש ממש חמוד, מין יומנים. יש לנו כל מיני דברים פה, שזה כל זה גל חדש לחלוטין. כל מיני עיתים חמודים ויומנים וציפורניים. ואני יודע שהבת שלי בת ה-9 לא הייתה רוצה לצאת לפה, מפה אם הייתה מגיעה. אוקיי, בנרף יש לנו חידושים, מזמן לא היו דברים. אז קודם כל יש מטרה חדשה, אני רואה. יש גם את המטרות האלה שלא יצאנו לזכור, שהם זורקים דברים לאוויר, זה נחמד. לבדוק את זה עם איירסופט. יש להם סופר סוקר חדש, אוקיי? שעוד לא סקרנו כזה, הוא שטוח. יש שם קטע כזה, עכשיו הם שטוחים. אפשר לקחת אותם יותר בקלות לכל מקום. שזה סופר נחמד, יש לו פה דברים של רובלוקס, חלק מזה גם סקרנו, מאוד מאוד חמוד, יש פה גם את הספינה שלהם, המהירה הזאת, סופר מגניב. ונרף, אוקיי? נרף עצמו. קודם כל יש לנו דברים חדשים, של סדרה של חיות כזה, אוקיי? זה יותר לילדים, אבל זה גם נראה סופר דופר מגניב. יש לנו פה קריש עם פה פתוח, יש לנו פה אריה, אוקיי? זה ליין פיורי ושארק פייר, גם השמות מאוד מאוד מתאימים. שזה סופר חמוד, גם פה יש לנו את הדיינו סקוואד, שזה, אני חושב שזה הקל הקודם, סופר נחמד, יש לנו מין PDW כזה חמוד, אוקיי? עם בורר חכם של 4 כדורים, ממש ממש נחמד, ועוד כל מיני רובים קטנים, הנה סופר סוקר שכבר עשינו, חמוד, יש פה כל מיני סדרות לכל כיס מה שנקרא, נחמד ביותר. אוקיי, יש לנו פליידו המקורי. זה סופר חמוד, אין לזה גיל לדעתי, זה מתאים לכולם, זה תמיד כיף לשחק עם זה כי זה לא מלכלך, אני בתור הורה מאשר. אוקיי, קוקו מלון הסדרה המפורסמת, אז יש לנו פה גם כל מיני דברים מגניבים, ואת בליפי היוטיובר, אוקיי, שעושה כל מיני דברים מגניבים, הם כבר התחילו עם זה פעם קודמת לדעתי, אוקיי, עוד דברים של קוקו מלון, ופה יש לנו של ספיידי אמייזינג פרנד, שזה סופר חמוד, זה ספיידרמן שהוא... לא יודע, ילד צעיר, אוקיי, לדעתי בן 8, לא יודע כמה, אוקיי, וזה בא עם כל מיני דמויות מצוצאות כאלה, חמודות, מכוניות ופלאשיז, סדרה שלמה, וואי, תראו את המסעית המגניבה הזאת. נחמד ביותר. אוקיי, צבי הנינג'ה,
חבר'ה, יוצאו עוד מלא מלא דברים חדשים של צבי הנינג'ה, הולכים לצאת, אני יודע, כי גם יוצא סרט חדש ורונן ומה לא. אוקיי, אז זו מכונית שסקרנו, אין מכונית לדעתי שקיימת שלא סקרתי אותה. אוקיי, יש לנו עדיין דברים של ליידיבאג, כולל זה, וזה מטורף. פלייסט, אחד הגדולים שראיתי בחיים שלי, בואו נראה מהצד הזה. דברים פה נפתחים, יש פה מיליון סודות, זה מגדל אייפל. יפה יפה, נו, איך פותחים את זה? ככה. אוקיי, יש פה כל מיני סודות בפנים, אפשר לשים פה דברים, ממש ממש מגניב, וואו. תראו, מגדל אייפל מנק, כאילו זה, אם יש לכם מקום בחדר, כן, כאילו וואו. איזה מטורף. משה באדוב, שזה סדרה מפורסמת ברוסיה, וכמובן טרוטיס, שזה סופר חמוד, אוקיי? הן כל כך יפיפיות, העיניים מתחלפות, יש להן מבעות, שזה סופר נחמד. ובואו נדלג לפה, לכל מיני דברים של הסברו, שיש לנו פה גם ספיידרמן, גם כמובן הסברו זה טרנספורמרס, רובוטריקים, יש לנו פה, וואו, גם... אני חולה על אופניים פשוט, אז פטיש של תור וכמובן כל מיני דברים של סטאר וורס, כולל הדבר המגניב הזה שעוד לא ראיתי, זה משאפ יפהפה בין לייטסייברים, וואו, לבין דמויות סטאר וורס. למה זה כזה כבד? אוקיי, כי זה סטנד כזה. יאללה, תראו, יש לנו יודה, דארט ויידר, יש לנו את מנדלוריון ויש לנו את הסטורם טרופר, הם כולם כאלה? כן. סופר חמוד, אני רוצה לנסות את הדברים האלה, ויש לנו פה מנצחה אפילו של המנדלורים. אני חושב שפחות או יותר כיסינו פה את גטר, יש הרבה דברים מגניבים, אני חושב שגולת הכותרת פה, הפלייסט המטורף הזה, והפרביז, הם אפילו לא מציגים אותם פה עדיין, כי היה עיכוב עם זה בגלל כל המלחמה ובלגנים, אבל חודש הבא, הפרביז מגיעים בארץ, ולנו תהיה סקירה מגניבה. אנחנו נמשיך הלאה. חבר'ה, אנחנו בטויריפיק, יאללה, שלוי, יש הרבה דברים לדבר עליהם. אז קודם כל, יש לנו את הסטמבל גייז, חברים, אז יש להם ממש עכשיו, זה טרנד מאוד גדול מכל מיני משחקים כאלה. אוקיי, אז עכשיו הגיע תורם של הסטמבל גייז, יש דמויות יותר גדולות, דמויות יותר קטנות, דמויות עם מלא יכולות תנועה, אוקיי, שזה סופר חמוד, וגם פלאשיס כאלה קטנים, סופר נחמד. עכשיו, VIP Pets, בואו נדבר על זה. אוקיי, יש סדרה מצוירת כמובן, הכל זה תמיד מגיע ביחד, אז יש שם פה כל מיני דברים חדשים. קודם כל יש את המעריצות שלהן, הבובות היותר קטנות שמגיעות כמובן עם שלל אביזרים, שזה סופר נחמד. יש עכשיו דברים גם לאמבטיה כאלה שמושכים כמו של פעם, והם כאילו שוחים, יש פה כל מיני כאלה דברים. אוקיי, מבחר פשוט חדש וגדול של כל מיני VIP pets, זה מגיע ממש בקופסאות קשיחות חמודות, ופה כמובן את ה-XXL hair to cut, ממש אפשר לעשות להם תסרוקות, שזה חמוד. אוקיי, עוד משהו שאני ממש ממש מתלהב ממנו, זה כל ה-5 surprise. אוקיי, ראינו כל מיני 5 surprise לפני זה, הם כל הזמן התחילו להוסיף דברים, אוקיי? את המגעילים פתאום, והיה אחר כך את הדיסני והכל, ועכשיו הם פשוט התפוצצו עם זה. אני חושב שזה הולך להיות סופר פצצה, עכשיו יש 5 surprise של כוכבי NBA, כמו סטף קרי, אני רואה פה ממש ממש מגניב, ומה שחמוד, אוקיי, שכל אחד מגיע גם עם חתיכת מגרש, הם יכולים להיות בכל מיני בגדים, וזה כמובן גם פריט הספנות וגם הפתעה. ממש נחמד, אבל זה לא רק זה, הם הוציאו גם fashion dolls, שזה חמוד, הם הוציאו תינוקות, שזה סופר חדש, תינוקות לא פלסטיק, זה תינוקות רכים כזה מסיליקון או משהו כזה, הם הוציאו גם כזה בני זאת בעצמך כזה, אוקיי? כל מיני צמחים וזה בפרטים מאוד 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 קטנים, ויש לנו חנות של דיסני עכשיו, שזה נחמד. קיצור, ה-5 surprise הזה, לדעתי כאילו, זה הולך ממש להצליח בייחוד הכדורסל, ואם הכדורסל יצליח, אני בטוח שאנחנו נראה עוד כל מיני דברים בסגנון הזה. מתי יהיה כבר UFC כזה? UFC, אני אוסף את כולם. טוב, בייבי פאוז, אנחנו רואים, זה כבר כנראה התחיל בתערוכה הקודמת, זה בובות סופר דופר חמודות, הן גם מגיעות בין סוג של שקית כזאת שישר לשים על הגב, רכות, ויש שם גם כל מיני פיצ'רים, סאונד, ואם אתם מביאים להם בעצם את המוצד שלהם, הן סוגות את העיניים, זה מאוד מאוד יפה. סטיץ' מטורף, אוקיי? מתפוצץ, הסטיץ' פשוט מתפוצץ עכשיו. ויש שם עכשיו כמה דברים חדשים, קודם כל יש את הדבר המקדיב הזה, סטיץ' אם אתה מניח אותו על הרצפה, הוא גם מסתובב וגם רוטט וגם מדבר. סופר חמוד להתחבק עם כזה דבר. נחמד, ויש שם גם סטיץ'ים של כזה הספנות שאתם לא יודעים מה הם מקבלים, אבל זה מגיע עם אוזניים כזה סופר חמוד. יש פה גם כל מיני ככה אסופות יפות בשני גדלים, אני רואה את הגודל הזה וגם גודל יותר קטן.
אוקיי? ויש לנו פה כל מיני דברים של דיסני, וססם סטריט, רחוב סומסום, יש לנו פה גם דמויות פלאשס, תראו איזה פירוט מאוד מאוד יפה, בובה כזאת קטנה, תראו, ממש ממש יפה, נגיד, לדעתי זה כאילו סופר מוצלח, תראו איזה יופי, זה תפור היטב, וגם מה שאני אוהב, שהעיניים פה, הכל זה גם תפירות, זה לא ייפול, לא יישבר וכלום, ובצד הזה, אוקיי, יש לנו גם פלאשס יותר גדולים שעושים סאונדים, אוקיי, וגם רוטטים, אם נוגעים להם בבטן, סופר חמוד, וכמה דמויות עם קצת יכולות תנועה. אוקיי, בואו נתקדם הלאה. אז פה יש לנו את המג'יק מיקסיס, אני חושב שאנחנו עברנו די על המוצרים שלהם. אני חושב, לא עשינו את המנורה הזאת, אבל אותו קונספט מאוד מאוד יפה, אתם מבשלים לעצמכם את הבובה, יש בגדולים שונים, זה מגיע עם משן, אני רואה סדרה יותר חדשה, ויש את האלה שהם חד פעמים שעשינו, ויש את המיני, שזה נחמן. אוי, אני מת על הדבר הזה. תקשיבו, אנחנו כבר מכירים תיקים עם עיניים, עכשיו זה אמור להיות קצת יותר זול, כי אין פה דברים רובוטיים בפנים, וזה נראה פשוט פצצה, אוקיי? זה ככה פלסטיק, זה הפתעה בפנים, מקבלים גם את המחזיק מפתחות, יש אפשר לשים גם רצועה ועוד כל מיני דברים. זה פלסטיק לגמרי, אבל פלסטיק רך, שזה נפתח בצורה כזאת, ופה אתם מקבלים את ההפתעות. סופר יפה, באמת, ממש כיף להסתובב עם כזה דבר לילדות, ממש ממש חמוד. אוקיי, קריי בייביז, קריי בייביז, יש פה כל מיני דברים ממש ממש מגניבים וחדשים. אוקיי, אז קודם כל יש את הקריי בייביז המיוחדות האלה שלבושות כמו כל מיני דמויות, כמו כמובן סטיץ', חיפושית המופלא. ואז יש לנו את אלה, זה נקרא ג'אמפי, אוקיי, ומה שנחמד שמגיעות עם כזה כלי רכב, לא יודע איך לקרוא לזה, שהוא עם גומי למטה, וזה קופץ, וגם, הוא גם יכול לאסוף לכם את הדמעות שלהם, אוקיי, להיות כמו סטוריג' כזה, ואפשר להשיב את הבנות פה, וזה סופר חמוד, זה גם נחום טקום כזה ש... אמור לקום. אוקיי, ואז יש את הדבר הזה, שזה מין בית על גלגלים, מגיעים בלגלים כאלה. אוקיי, יש פה מוצץ, ויש פה סגווי שאפשר להוציא, אוקיי, ולרכב עליו. סופר חמוד. אוקיי, ויש לנו את אלה, אוקיי, שזה הבובות הקטנות שמגיעות עם כל מיני אביזרים, ואלה זה סטאר, זה משהו יותר חדש, שהעיניים גם נדלקות עם כוכבים, מעבר לזה שהם ברוכים. ומפה נגיע לבובת הפרימיום, שזה ממש בובה קצת רובוטית, שיודעת לסגור עיניים, להדליק אורות, יודעת לזהות את מי שבא לשחק איתה, מי שעונה את השעון הזה, זה מין חיישן קרבה כזה. זה ממש בובה אינטראקטיבית, שבוכה כמובן, וסוגרת עיניים, וישנה, ועושה צלילים, ומה לא, זה סופר חמוד. וכמובן יש את עדיין את הבליינד בקס, הזהב האלה, שנראים פשוט פשוט פצצה. אוקיי, בובות של דיסני קטנות, אוקיי, כולל החיפושית המופלאה כזה, מזכיר קצת ברץ במבנה, נחמד, להציל טרול וכל הדברים האלה אנחנו מכירים, ויש את הדבר הזה, שאנחנו כבר סקרנו אחד מזה, זה סופר חמוד, סופר רך, וזה מגיע עם המותגים הכי כיפים והכי מגניבים. אנחנו כולנו מקווים שיוצא אחד במבה וביסלי. זה יכול להיות סופר נחמד. ועוד משהו, אנחנו כבר דיברנו על הכדור הזה פעם. זה כדור מגניב כזה של לסובב כמו מלאכים, כי הוא לא מאוזן מבחינת משקל בכוונה, כדי שאפשר יהיה לסובב בביתות. והם הוציאו עכשיו גרסה חדשה ישראלית, חברים, עם דגל ישראל, וזה כחול לבן, כמו שזה צריך להיות, חברים. ואת האמת, הדיספיקבל מי, כל הגנוב על הירח וזה, אני חושב שהכל כבר נחתך, נחתף כל הבובות, ונשאר את הרובה המטורף הזה, שהוא גם מוציא ריח וגם אשן. שזה סופר חמוד, דוקטור ניפריו בנה אותו במקור, נראה לי, וזה סופר חמוד. אתם זוכרים כשהם הפעילו את כל הרובים האלה, והיה אחד אקסטרה, פוקי אקסטרה, כן, זה לא בגלל הרובה היה. לא משנה, אנחנו סיימנו ואנחנו ממשיכים למקום הבא. חברים, אנחנו בסטופר. אוקיי, היטסטר, משחק חדש שעוד לא ראיתי כמותו, מגיע לחנויות ממש ממש בקרוב. אוקיי, עכשיו המשחק הזה, חבר'ה, אוקיי, זה משחק של שירים. אוקיי, זה אומר שאתם סורקים ברקוד, בעזרת ספוטיפיי זה מנגל לכם את השיר מיידית, ואתם צריכים לנחש איפה נמצא על הטיימליין של השנים. אוקיי, אז זה נורא מגניב, אני לא רוצה לפרט יותר מדי, כי אני רוצה לזכור את הדבר הזה, יהיה קצת קשה עם הזכויות יוצרים, אבל זה סופר דופר מגניב, מרוויחים ז'וטונים ומרוויחים עוד שנים לשחק איתם, שזה סופר מגניב. אוקיי, עכשיו נבולוס סטאר, שזה אחד הדברים הכי יפים מבחינה אומנותית שאני מכיר, אוקיי, עליי נתרחב בטירוף, יש חלק מהדברים שכבר בטח ראיתם, אוקיי, אבל דברים שאני רוצה לשים עליהם את הדגש, זה כמובן היומן הזה, אוקיי, שזה סופר דופר חמוד להסתובב עם כזה דבר, יש את הבובות המתוקות האלה, אבל יש פה מלא מלא יצירות שונות שאני לא יכול אפילו לשים את האצבע, אוקיי, זה פשוט יפה, אוקיי, אני יודע שהדברים האלה חדשים, אוקיי, פה כל מיני שילובים של יומן ועיפרון ומחדד, ככה בום לבית ספר, הכל ללכת בנבולוס סטארס. אוקיי, מפה
בואו נלך ל-4Real, חברים. ב-4Real ישנו המון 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 ניסיון עם 4Real. ישנו את הקאבי בבית, ישנו את הקרן, ואנחנו באמת עשינו מלא דברים. אז הלהיט של הפעם, היורש של הקאבי נקרא לזה, זה הקוף הזה. הקוף הזה הולך, הקוף הזה מתגלגל. אפשר להחזיק לו יד, אפשר להכיל אותו סופר סופר חמוד, מאוד הבעתי, אפשר לדגדג אותו. עוד שני דברים חדשים. יש את העז הזאת שעושה יוגה. אוקיי, תראו איזה יופי, רגע. והיא גם יכולה להפליץ, כי זה חשוב מאוד שביוגה נפליץ. אוקיי, ויש לו כלבלב שאפשר ללכת אותו, ויש לו מין סוג של שלט, וכל הפורילס האלה שאנחנו כנראה מכירים כבר, אבל הם עדיין סופר דופר מתוקים. אוקיי, יש לנו סדרה חדשה של כל מה שקשור לסליים, עם חול קינטי, הכל ככה באריזות יפהפיות, צבעוניות ומנצנצות, אז יש לנו פה סליים מתפוצץ, יש לנו חול קינטי, ויש את זה, מין בקבוק, תראו איזה יופי של אריזה, אוקיי? זה בקבוק של כל מיני חברים להכין איתם סליים. וחבר'ה, ליטל פט שופ חוזר, אחרי הרבה זמן של היעדרות, אנחנו רואים שזה מושק מחדש, ליטל פט שופ, סופר מתוקים, מגיעים עם בניינים, מגיעים עם כל מיני אביזרים, וממש בסדרות ככה של כל מיני דברים. עכשיו, יש לנו את הדבר הזה, חברים, זה נקרא ביג'יז, וזה מה שנחמד, זה בסופו של דבר כדור, מאוד מאוד כיפי, מאוד מאוד חמוד, בצורה של אופ כל מיני פירות וירקות, לא רק, יש פה גם גלידה בעצם, יש כל מיני דברים ככה טעימים ומתוקים, או דברים קסומים כאלה, כמו חד קרן ודברים כאלה, זה כדור לכל דבר, והפתיחה, החוויה של הפתיחה היא סופר חמודה, כי כשאתם מנפחים את זה, זה כאילו פורץ מתוך הקופסה, וזה סופר דופר יפה ומגניב. אז ווטר מייג'ינג, כשאתה מצרים עם מים, זה אחר כך מתייבש ומאבד את הצבע ושאל עוד פעם לצבוע את זה, וכל מיני יצירות כאלה קטנות וחמודות של מטוסים וכל מיני תכשיטים ומה לא, סופר חמוד. פה ישנו עוד סדרה חדשה של פאזלים תלת ממד, אבל סופר סופר איכותיים. תראו את הדבר הזה, ממש אחד לאחד מסכה של איירון מן. ויש לנו עוד כל מיני דברים, יש פה את הדוויג, ויש לנו פה את ספיידר מן וארטו דיטו, הם הלכו על כל הקופה וזה מגניב. אוקיי, ועוד שני דברים אחרונים, יש לנו את הטובוטים שיש עונה חדשה, אז מן הסתם הרובוטים החדשים הגיעו, ואחרון חביב. אוקיי, ג'אמפיס, שזה סופר חמוד, זה בעצם גם מתנפח, יש כל מיני, זה מגיע ככה בקופסה קטנה, אתם מנפחים את זה, ואז אפשר פשוט ילדים יכולים לתפוס את זה באוזניים ולקפוץ על זה, סופר חמוד, סופר חזק, יפה מאוד חברים. אז זה המוצרים החדשים שיש לנו בסטופר חבר'ה. חברים אחר, בדיאמן צעצועים, בואו נעבור על כל הדברים המגניבים שיש לנו כאן. אוקיי, תכף נגיע גם לעמדה הזאת, תן צילום, תראו, יש פה VIPs, נחמד. טוב, יאללה, בואו נראה. אז קודם כל, יש לו את כל האקשוטים, אוקיי? כאשר אי אפשר לפספס את הדבר הענק הזה, שזה גם סוג של דינוזאור, אוקיי? שפותח את הפה וזה גם כנראה מסתובב, אני לא יודע, צריך לבדוק. מקווה שיהיה לנו לבדוק את זה. זה סדרה שלמה של דברים, אוקיי? יש לנו פה את האקדח הזה, עם שלושה וזה מגניב, כי את הדיסק הזה אפשר לזרוק. אתה מכיר את הקטע הזה שאתה מוציא אותו וזורק? כן. או שאם אפשר לזרוק, אז אפשר כנראה לחתוך מישהו. אוקיי, יש לנו את זה, גם עם הדיסק וגם את אלה עם הדיסקים. סופר חמוד. וזה מתחבר ביחד עם הנשק הענק. כן, וואו, נכון. וואו, איזה יפה. אוקיי, טוב, אנחנו, זה כמובן חדש הכל. יש לו פה רובד צלפים, אוקיי, שהוא סופר עתידני. אגב, אני חייב להגיד משהו. באיזה סדרה, איזה סרט ראינו עכשיו רובים שזיהיתי רובים של אקשוט? בסוניק 2, חברים, אני זיהיתי, הם עבדו עם רובים של אקשוט, אוקיי? וזה היה סופר מגניב, כי מיידית זיהיתי את הרובה הזה. הוא לא פה, נכון? הוא לא פה. לא, זה עם הכוונת למעלה. אבל חבר'ה, trust me, זה נכון. אוקיי, יאללה, בואו נתקדם הלאה. אוקיי, פה יש לנו... אוקיי, גאביס דולהאוס. אפילו עשינו סקירה של זה פעם. נחמד, פה יש לנו כל מיני... אוי, תראו, זה עם... סוג של טיטולים כאלה, איזה חמוד, אוקיי, אז כל מיני ריינבואו עם סליימים וזה נורא נורא חמוד, אוקיי, יש לנו את התיקים שאנחנו מכירים וכל כך אוהבים, סקרנו, סופר נחמד. טוב, חברים, עוד משהו מגניב שאני אפילו לא יודע לגמרי מה זה, כתוב פה, יש פה מעל 20 אורות וצלילים וטריקים, בואו ליצור קסמים עם השרביט הקסום, זה כמו כובע כזה עם אוזני ארנב, בטח יש ארנב בפנים, סופר מתוק. אוקיי, בואו, הנה, גולת הכותרת, בואו נלך מסביב. ואני אראה לכם את הדברים שהכי התלהבתי מהם. אז אתם מכירים את המגוצ'י עכשיו, זה משהו בסגנון, אבל הוא מוסיף לכם אלמנט שלא היה. יש פה מגע, אוקיי? וכשאתם נוגעים, מכניסים את האצבע, הוא מזהה שהכנסתם האצבע, וכשאתם לוחצים, הוא יודע שלחצתם, אוקיי? וזה סופר חמוד. וכל האינטראקציה
קורית עם זה. אם אני מזיז את זה קדימה, זה זז קדימה, מזיז את זה אחורה, זה זז אחורה. שמאלה, ימינה, סתם נגיע, סתם להכניס אצבע. וואו, זה פשוט מוסיף לכם אינטראקציה, זה מרגיש כל כך מוזר, זה מין סיליקון כזה, סופר חמוד. וחברים, ביציז. ביציז יצאו עכשיו בגרסת הדיסני, ויהיה לנו אותו עוד מעט לסקירה. תראו איזה חמוד, פה אתם אוספים דמויות כמו סטיץ' ועוד דורי. טוב, זה מעבב, אני יודע שאתם לא רואים את זה טוב, אבל תסמכו עליי, זה עובד טוב. אוקיי? סופר מתוק, חברים. אני מת כבר לזכור את הדבר הזה, אני מת על ביציז. אוקיי, ישנו מיני וורלד, שזה קולקטיבלס כאלה קטנים של מיני דברים. אוקיי, היום זה מאוד מאוד חזק, אני רואה כמה וכמה חברות מתחילים להביא דברים כאלה, וזה סופר מתוק, חברים. אוקיי? ככה זה מגיע. הלאה. בואו נראה מה עוד. אוקיי, יש לו פה כל מיני גיבורים. של DC, כולל יש לנו מסכת בטמן, מכונית גדולה של בטמן, דמויות של בטמן, אוקיי? וטוב, מכוניות בטמן זה כאילו אחד הדברים שאני הכי אוסף מבחינת מכוניות. יש לנו כמובן את פאור פטרול, למה אמרתי ריסקיו? כי יש סדרת בת של רבל אנד קרו, אוקיי? שכולם, מסביב רבל הוא דמות מאוד מאוד אהובה, אז יש דמויות שקשורות לזה, שזה חמוד, ויש לנו מכוניות וכל פעם משהו חדש ומגניב. טק דק חברים, וואו, תקלטו, לא ידעתי שזה קיים, וזה של סוניק, אוקיי? מהסרט הבא אגב, אוקיי? איך קוראים לו? שלו. אוקיי, וזה הפעם טק דק מאוד מאוד גדול, מעניין איך עובדים עם הדבר הזה, ויש כמובן גם כל מיני אביזרים, אוקיי? כמו פחים, וראינו גם דמויות מתלבשות על הטק דק שלכם, אוקיי? אני לא יודע איך עושים טריקים עם זה ביחד, אבל זה מגניב. בקוגן אני רואה אריזות חדשות, אז זה כנראה עונה חדשה. הטבעת הזאת, כן, נראה שאפשר לשלב עכשיו כמה בקוגנים ביחד. סופר חמוד. הם ממש ממש כל הזמן יודעים איך להמשיך ולהרחיב. ממש עיריות של הדרקון הראשון שלי. אוקיי, ומפה בואו נתקדם. יש לו פה כל מיני ניסויים מדעיים אגב שמאוד מאוד חמודים, כמו מאובנים ומה לא, ולמצוא זהב וביצי דרקון, אוי אוי איזה חמוד, קריות של דיסני. זה אני תמיד נורא נורא מתלהב, אני מאוד מאוד אוהב צעצועי עץ חברים, אני חושב שזה מאוד מאוד בריא ונחמד, וכשמצליחים לייצר כל מיני דברים כאלה שהם עם מגנטים וסקוטשים זה סופר יפה, ותכף נראה משהו מאוד מאוד יהודי של הדבר הזה. מטל משינס, יש לנו פה גם משהו מגניב, תראו, זה מדליק פה אורות, אוקיי? סופר סופר נחמד, ויש שם פה פלייסט מטורף, אוקיי? עם גורילה ענקית עם פה פתוח. ובואו רגע נקפוץ לאזור ההוא, מסורת, חברים, אוקיי? חברים, לציבור הדתי, אוקיי? יש לנו פה כמה דברים סופר נחמדים, אוקיי? גם אם זה משתנה באריזות, שזה הרבה יותר מתאים, וגם יש פה דברים שלא ראינו במקומות אחרים, למשל, זה סופר יפה, זה סט מעץ עם סקוטשים, אוקיי? שאתם בעצם יכולים לעשות קידוש לשבת, אוקיי? החלה כבר חתוכה, אתם מקבלים סכין כזה להפריד את זה, סופר מתוק. ודבר נוסף, חברים, מכירים אותה למצוא את האוצר, אוקיי, וואו, איזה רפלקסיה, אתה רואה כבר חתוכים, יאו! אז יש, או למצוא אוצר, ויש פה סיפור שלם על שני ילדים שיצאו לחפש דברים, ומצאו מטבעות עתיקות, אוקיי? וזה כמובן הכל יהודי, ישראלי, וזה סופר, סופר חמוד, ויש שם עוד כל מיני דברים שמהאזור הזה, אוקיי, צביעה של מזוזה ושל כאילו, וואו, ממש ממש חמוד. ועוד משהו שאני לא יודע לגמרי מה זה, אבל זה סופר דופר מתוק, זה הפלמינגו והיוניקון, מאוד מאוד מעניינים. עכשיו, אני יודע שיש פה שלט, אני יודע שהם יכולים ללכת, הם יודעים לעשות קאקי, ממלאים פה דברים והם עושים קאקי. כנראה שלא כדאי לשבת על זה, אז אנחנו נעשה בכאילו, אבל זה כאילו מתבקש, נכון? זאת אומרת, זה מתבקש לשבת על זה באמת, איוש. חמוד, אוקיי, אני לא ראיתי כזה דבר ענק, וזה סופר, ועוד סתם פרט קטן ושולי, אבל שימו לב, אפילו הסוללות מגיעות ממותגות, איזה מגניב חברים. טוב, וואו. חבר'ה, זה הולך, תראו את השלט, וואו, זה קקי. וואי, איזה כדורי גומי כאלה, מה הגניב, תראה. נו, תמיד אמרנו שיוניקורנים וזה מחרבנים זה, ריינבוז. זה אחלה בשבילתי. זה מצחיק, כן, זה חמוד. טוב, יאללה, נתקדם הלאה. חבר'ה, BS Toys, יאללה, בואו נראה. בדרך כלל, כאילו, אין להם כל כך הרבה שינויים כמו שיש היום. אז יש כמה דברים שאני ממש רוצה להדגיש, אוקיי? קודם כל, יש להם הוקי סוניק, שזה נחמד. אוקיי, זה חדש. אוקיי? ואנחנו, אני רוצה ישר שנלך לאזור שהכי הכי מעניין אותי, וזה הנושא הזה של ברול סטארס, אוקיי?
יש פה ממש בובות פלאשי סופר יפות, אוקיי, של הדמויות. אתה רוצה לצעוק לנו את השמות? שלי, פוקו, אל פרימו, ספייק. קרו, אה? קולט. קולט. איך אני? ליאון. נכון, זה היינו, ספייק היינו... זהו, נכון? לא, מקדיב, ממש ממש מקדיב, אני מקווה שלא מה לזכור, ומפה יש לו גם מלא דברים של פוקימונים, חברים, פוקיבולס ישר, עם כל מיני פוקימונים, לא, נחסוך, אבל יש פה גם כאלה ממש עם יכולות תנועה, שזה סופר יפה, אוקיי? ובואו נראה לכם, אתם יודעים שאני אוהב דברים מעץ, כבר ציינתי את זה פה, ויש לו פה כמה דברים מקדימים, יש לנו מכונת קפה, אוקיי, מייצר, וואי, עם כפתורים, אז כנראה שיש פה גם משהו בפנים שיכול לעשות, יש פה, זה אומנם פלסטיק, אבל זה עץ, ויש פה כוס, ואפילו כפית, וזה טוסטר, חברים. טוסטר עם טיימר? זה, וואלה, זה עושה רעש, ואתם מוכנים? לנץ', סופר חמוד, חברים. אז הדברים האלה בחנויות צעצועים, וכן, זה סופר דופר נחמד. ועוד משהו קטן, יש לנו מין כדורסל כזה של סוניק, מכירים? סופר חמוד. יאללה, בואו נתקדם הלאה. חברים, אנחנו בישרא טויז, ובואו נראה איזה דברים מגניבים יש להם להציע לנו. אז קודם כל אני חייב להדגיש כמה אני אוהב את המשחק מסביב לעולם. יכולת שהריזה מחודשת, נכון? טיפה השתנת. כן, אבל זה משחק מגניב שיש לכם גם כמו מונופול, גם פנים וגם חול. מגניב, אתם צריכים דרכון פה, אני זוכר אותי טוב. אלוף העסקים, משחק שלהם, והם מתמחים בפאזלים והרבה דברים שקשורים לעברית, אוקיי? וליהדות ולתורה, שם הרבה מאוד דברים מגניבים בסגנון הזה. מה שהם חדש הוסיפו השנה זה כל הנושא של המיניונים, כל מיני פאזלים, פאזלים רצפה, מגנטים, סופר דופר חמוד. ואני רוצה לעשות את הדגש, אוקיי, על כל מיני משחקי קופסה שלהם, שאת רובם כנראה סקרנו כבר, כן, ספליט, השיקוי, חוש, ניחוש אישי, כל מיני משחקים נהדרים, וזה משחק שרק הזכרנו אותו פעם קודמת, ולא באמת דיברנו עליו, כי הוא אז בקופסה. קודם כל, אני שוב מדגיש, כי לי זה נורא חשוב. זה גם המצאה ישראלית וגם ייצור ישראלי. אוקיי, סופר מגניב, אבל הרעיון הוא כזה, אתם בתקופת התנ"ך, לכל אחד יש את האזור שלו, וצריך לקבוש ערים, אזורים של אחרים. אוקיי, כאשר אתם עושים את זה בזכות חיילים, כל מיני קלפים שאתם מקבלים, שנותנים לכם את היכולות לכבוש, צריך נגיד איקס חיילים בשביל לכבוש איקס שטח, זה נורא נורא חמוד. ובנוסף, מה שמאוד אהבתי, שאתם מקבלים את המנהיגים, אוקיי, וקלפי המנהיגים נותנים לכם סופר כוחות כאלה, לכל מנהיג יש את הכוחות שלו. אוקיי, נגיד, נחשב כחייל אחד בכל קרב, אז נגיד, אתם יכולים לקחת את המנהיג הזה, ואם יש לכם אותו, אז אתם צריכים בעצם חייל אחד פחות בשביל לתקוף. כל מיני דברים חמודים, זה נקרא עמודי העולם, חברים. סופר חמוד, אוקיי? זה משחק שעכשיו מגיע לחנויות, והוא נראה סבבה לגמרי, ממש חמוד. חברים, אנחנו במוטי סטאף. עכשיו יש להם מלא מלא דברים על שלט ושתי מכוניות ששמתי למיין שזה הולך להיות מטורף. אז קודם כל, יש להם את כל המותג של מייסטו כמובן, אז יש להם מלא מכוניות ביחס 1 חלקי 32, 1 חלקי 43, שזה נחמד, דברים כמובן עם ראשונות והכל. יש שם גם כל מיני מסעיות מקדיבות, דברים של כדורגל, משחק ובחוץ, דברים של קאטרפילר, אוקיי, עם רישיון כמובן, ומלא מלא דברים מקדיבים של בוש, חברים. זה ממש אגב אותה חברה שמייצרת את הכלים, מייצרת את הדברים האלה, וואו, קונגו, מה שאתם רוצים, יש פה מלא מלא דברים מקדיבים. טוב, בואו נגיע למכוניות. אוקיי, במכוניות יש לו כמה דברים סופר מגניבים. קודם כל, יש דברים שמשולבים עם DC, אוקיי? מכוניות על שלט של פלאשי. אגב, היא נראית פצצה, לא יודע איך היא נוסעת, אבל היא נראית פצצה. אוקיי? יש לנו מסעית של בטמן, חבר'ה, והכל על שלט, כן? יש לו גם כל מיני דברים ברישיון, דברים של למבורגיני וואו, ופורד ומה לא. וזה שתי המכוניות החדשות שאני רוצה לדבר עליהן. שתי מכוניות סופר מהירות. 45 קמ"ש, חברים, עם דיג'יטל פרופורשן, ביחס של 1 חלקי 8, מכונית מאוד מאוד גדולה, אוקיי? וזה גם waterproof, אז אפשר למצוא בשלוליות וזה, ועוד מכונית מגניבה מאותה סדרה, אוקיי? גם של HST, שהיא נוסעת 40 קמ"ש, חברים, כנראה שגם waterproof, לא כתוב פה, אבל לדעתי גם, כן, שזה מגניב. אוקיי, יש גם את המכוניות האלה שאנחנו סקרנו, זה נורא נורא מגניב. אוקיי, יש להם מלא מלא רחפנים, אוקיי, גם מגניב, הכתום מאוד יפה לדעתי, אוקיי, יש להם גם מסוקים, סירות על שלט, אוקיי, טנקים על שלט, טנקים שנלחמים אחד בשני על שלט, מכוניות מטורפות ומכונית טוויסט קאר ורודה, אוקיי, שזה גם משהו שלא רואים כל יום, יש שם את הסדרה הזאת של הגרפיטי, מאוד מאוד יפה, מכוניות שמשתוללות, סופר חמוד, חברים.
אוקיי, עוד כל מיני של המותג שלהם, של HST, אוקיי, ג'יפים ומה לא, הג'יפ הזה, צילמנו אותו גם פה, סופר חמוד, ענק, ביחס 1:6, שאומר שאתם יכולים לשים בפנים דמות הוט טויז, וזה עדיין יתאים, שזה סופר מגניב, ויש להם את ה-IM Master שאני מת לזכור, אוקיי, תואמי לגו, סופר איכותיים, רואים את זה גם על הקופסאות, זה נראה ממש ממש טוב, ויש להם כל מיני מכוניות דמוי פורש, דמוי פרארי יש לנו פה, דמוי ג'יפ, יש מלא מלא דברים, לנד רובר, מלא דברים סופר מגניבים ומטוסים ואופנועים כמובן, אופני מרוץ, אופני שטח, ממש ממש יפה. עוד כמה מכוניות משתוללות ועוד כל מיני דברים ממתכת, דייקסט ומפלסטיק, סופר דברים מגניבים חברים, כולל כל מיני אופנועים ברישיון כמו טריימפ, הונדה, BMW, מה לא, סופר נחמד, והספייק, שאני רואה משהו חדש בסדרת הספייק, שזה הלייזרים האלה שיודעים לזהות אם מישהו עבר פה, כמו במוזיאונים שאתם רואים בסרטים, סופר חמוד. אוקיי, עוד כל מיני דברים של ספייקס, שחלקם גם סקרנו, אנחנו מכירים, כל מיני מקליטים, משני קול ומה לא. יש לו פה כל מיני מכוניות גם של מאיסטו שראינו שם, ופה יש לנו מלא מלא סטנדים של מכוניות, זו המכונית הגדולה של 1:6, אבל מכל הסוגים, מכל הצבעים, בכל מיני סוגי השליטה, סופר דופר חמוד, זה המבחר שיש לנו היום פה במוטי סטאף חברים. חברים, אנחנו באצבעוני, בואו נראה את הדברים המגניבים שיש פה, כי אני נפלתי מכמה דברים. אז קודם כל, יש פה הרבה דברים שהם פחות פשוט רלוונטיים לערוץ, יש שם הרבה דברים לתינוקות, אבל יש כמה דברים שאני פשוט לא יכול לעבור ליד ואני חייב לדבר עליהם. קודם כל, כל הבימבות המטורפות שיש להם. אוקיי? אז יש לנו פה בימבות של מכוניות, אוקיי? שזה גם מגיע עם הגה וכל מיני צילים ואפילו כאילו GPS, אבל יש את הבימבות רטרו חברים, אוקיי? שזה כמו מכוניות של פעם. תראו איזה מגניב, אוקיי? זה באיזה יחס של 1:10, משהו כזה. אבל חבר'ה, זה אפילו לא השוס הגדול. כאחד כמוני שהוא חובב פורמולה 1 ובעצם צופה בכל מה שאפשר, כזה דבר עוד לא ראיתי, פשוט לא ראיתי. חבר'ה, מכונית מקלרן, בנויה כמו פורמולה 1, מהחדשות, עם כל הפרסומות שיש עליהם, אפילו עם המגן הזה, ההילה שיש פה, אוקיי? זאת מכונית חשמלית, חברים, אוקיי? טוב, היא לא, יש לה משקל כמו שצריך, זה יכול להסיע ילדים, אוקיי? כי זה מכונית חשמלית, יש פה כל מיני כפתורים, מהירות גבוהה, מהירות נמוכה, פאור, זה נדלק? יש גם שלט? כן. וואו, איפה הוא? פה זה נדלק. כן, נדלקנו כרגע. אוקיי. זה גם מגיע עם שלט, נכון? כן. יופי, מצוין. אז אפשר גם להסיע את הילד. אוקיי, או שילד יכול לבד, יש פה פדל גז. אוקיי, שליטה על מוזיקה, אני רואה. כן, יש פה נגן MP3. וואו. יש פה מהירות נמוכה, מהירות יותר גבוהה, נסיעה אחורה, נסיעה קדימה. תקשיב, שלט, זה מרגיש גם איכותי וגם סופר יפה, עם כל הפרסומות כמו שהם יכולים מקלרן. וואו, תקשיבו, וואו, מטורף. באמת, יש איזה גם משקל של מכונית, סופר מגניב חברים, וזה לא באמת, לא המותג היחיד שיש להם, פשוט זה הכי בלעת לי, אבל יש להם גם מזארטי, יש להם פה מרסיידיס, ממש ממש יפה. וואו, יפה. או, זאת עובדת, בואו נראה. אוקיי, אני רוצה לחוץ פה על פדל. בואו נראה. אוקיי, הנה. יש פה רוורס. ממש הילוכים ניוטרל, באמת לא נוסע. וואו. תקשיבו, סופר מגניב. הדלתות נפתחות? נראה כאילו נפתחת, לא? כאילו זה מרגיש כאילו זה נפתח. וואו. יו, אני לא יכול. חבר'ה, מגניב, כל הכבוד לכם. אחלה מכוניות. אז זה חברים, אצבעוני, ואנחנו מתקדמים הלאה. יש פה עוד משהו, כמעט הלכנו. יש פה עוד כל מיני אופנועים בבספוט. אוקיי, יש פה אופני ספורט, אני רואה, יש לנו טרקטורונים, טרייקים, והווספוט שפשוט אחד לאחד, וזה ממותג, וספו עם רישיון של סופר חמוד. יש כמה שני גדלים, יש גודל קטנצ'יק, ויש גודל יותר גדול. איזה יופי, זה פשוט אמיתי. כל הכבוד, באמת יש פה דברים מאוד מאוד יפים. חברים, יש לנו פה עוד להיט מילנית, אבל יותר נכון כמה להיטים מילנית, אז בואו נתחיל. קודם כל הם התחילו להביא את התמגוצ'י המקורי. ג'ן 1, ג'ן 2, נורא נורא חמוד, אחד מהם גם מגיע בקלמפשר, מין צדפה כזאת שזה נסגר, וזה מגן על התמגוצ'י שלכם. אוקיי, יש לנו פה מלא מלא דברים, פלאשיז של דיסני, מאוד מאוד חמוד, וכמובן הסילבניאנס, אחד המותגים הכי אהובים עליי,
שהייתי עוד קונה לבנות שלי כשהיו קטנות. אוקיי, כאשר יש פה גם פינגווינים שאני לא זוכר שהיו, תראה, תראה, תראה את זה. ואת הפניק פוקסים, חמודים, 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 חמודים. אז זה סופר מתוק, ואני רואה פה גם כל מיני מכונית גלידה שלדעתי חדשה, ויש פה עוד משהו. נחמד. יאללה, בואו נדבר על כל הדברים של הספנות. אז יש בו בנננה כל מיני סדרות חדשות, אני לא כל כך זוכר מה חדש בדיוק לזהות, אבל אני יודע שחזרו כל מיני דברים, כמו היומן המגניב הזה שנפתח עם הדברים. אוקיי, יש פה LOL Zoom G, חדשות צבעוניות מאוד מאוד יפות. אוקיי, יש לנו בובות אופנה פה סופר מעניינות, אוקיי, מאוד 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 מיוחדות. Two look styles, אוקיי, וזה עם נצצים והכל. ויש לנו פה גם כל הזמן סדרות חדשות של הכדורים, עם כל מיני אד מיקס, כל מיני להרבב דברים. וההלו קיטי חזרו, שזה חמוד, גם משהו מאוד מיוחד, עם קופסה מיוחדת, ופה קצף אמבט יש לנו. נורא חמוד, אוקיי, כל מיני סוגים וגדלים. של בובות המבחר פה פשוט מטורף, חלק מהם גם סקרנו, הפסטלים סקרנו וזה נחמד מאוד, אנחנו מאוד אוהבים את זה בבית. ואז אנחנו מגיעים מפה כבר לריינבו היי, כאשר יש פה את השאדו שאנחנו מכירים, סופר בובות מאוד יפות ומגדיבות. הם הוסיפו מלא צבעים חדשים לעיניים, הפעם גם כחולות יש לנו וסגולות, מאוד מאוד יפה, באמת בובות ברמה. אפילו יש שם משהו חדש כזה, אוקיי, שפה אתם מזריקים לבובות נצנצים, אוקיי, מאוד מאוד חמוד, זה נקרא גם של ריינבו היי, Color and Create, אוקיי, שאתם יכולים בעצם לייצר בעצמכם, באמת הרבה בובות כאלה לבנות, עם כל מיני טושים שאתם יכולים בעצם לצבוע, וכמובן יש את היותר קטנות, שזה נחמד. אוקיי, עכשיו, אני יודע שבדרך כלל הקהל שלי פחות בובות, זה פחות מעניין, אבל אני רוצה להראות את זה, בגלל שאני רוצה מאוד להראות את האקוסיסטם הגדול שהם בנו לדבר הזה. אוקיי, אז יש את כל הבובות, יש בובות גם חדשות של בן וזה, והכל יפה ומגניב, אבל מה שאני רוצה להראות לכם בעיקר זה את האביזרים שמקבלים בובות. אוקיי, לילדים הקטנים האלה, בגדים, טיטולים חברים, אוקיי, נעליים בסגנון קרוק, סטיקים, זה הדבר הזה, ואם תסתובב אחורה, אתה תראה שיש גם מלא אביזרים כאלה, אוקיי, כמו אופניים לבובה ואמבטיות ומקלחת בסגנון כזה, ואפילו ארון בגדים, אוקיי, של כל מיני בגדים להחלפה. סופר חמוד. ויש שם גם פה דוכן נקניקיות. שאפשר להראות, הנה, כולל קטשופ וכוסות וכל מיני מלחציים ואפשר, וצ'יפס וזה, ואפשר להכין מנות. סופר מתוק. מפה חברים, בואו ניגש למיניברס. יש לנו המון ניסיון עם מיניברס, אנחנו בנינו כל מיני דברים אכילים מאוד מאוד חמודים, כאילו דמוי אכילים, נראים אחד לאחד, וזה עבודה ממש להרכיב עם פינצטה, זה סופר כיפי, זה גם מתאים לחבר'ה מבוגרים, כי זה פשוט תענוג לעשות את הדברים האלה. ועכשיו יוצאו עם עוד שני דברים. אוקיי, יש את המיניברס הזה של הספא, שאתם בונים כל מיני דברים ועושים דברים בשביל ספא, ועוד יותר מגניב לחבר'ה הבוגרים יותר, משקאות אלכוהולים מגניבים, כמו מרטיני וזה, וממש כל דבר קטן אתם מסכימים לעשות, ואפילו לקחתו כדור אחד לסקירה, אז זה יהיה סופר דופר מגניב לעשות. עכשיו, עוד מוצרי הספנות סופר מגניבים, בסגנון, בסטייל חדש עוד לא ראינו. אוקיי, אז יש את הקאטן קנדי, גם יהיה לנו אחד לסקירה, שבפנים יש בובה שצריך לטפל בה, זה בא עם זנב סופר סופר ארוך, שזה ככה מלופף סביב ה... הנה, יש פה דוגמה אפילו, שכשאתם פותחים את זה, החלק היפה, שהזנב הזה מלופף ככה מסביב, וזה נראה ממש כמו שערות סבתא, שזה חמוד, ואז אתם פותחים את הבובה ואתם מטפלים בה. ועוד משהו שאני רוצה לציין, יש שישה ריחות ייחודיים, אוקיי? לכל אחד. איזה מגניב. כן, ועכשיו יש לו עוד שתי בובות בסגנון דומה אבל שונות, יש לו דגים, אוקיי? זה מגיע בקופסה כזאת, אתם רואים רק את הזנב, וזה באמת הזנב של הצועצוע, וכשאתם מוצאים את זה פתאום מתנפח לך מפה צעצוע קצת יותר גדול, הנה, למשל זה. רואים? זה דבר הזה נכנס בקד הקטן הזה, הנה, כשאתם מוצאים זה פתאום כזה תופס נפח, אז יש כאלה דגים, שזה כאילו... חטלטול בת ים, נורא חמוד. ומה שמגדיב שזה בתוך דבר כל כך קטן, יש לכם את הצעצוע הגדול הזה, אתם פשוט מוציאים את זה, ואז פתאום תופס נפח, וזה סופר נעים וסופר רך וסופר כיף. אוקיי. עוד משהו שאני רק רוצה לציין לטובה, כי אני מאוד אוהב את זה, כל המוצרים של ויגה, הכל מייץ, הכל סופר דופר ידידותי לילדים, מת על המוצרים האלה, אוקיי? לא פלסטיק, עץ, גם דגריידבל, הכל הרבה יותר ידידותי לסביבה. אוקיי, עוד משהו שאנחנו קיבלנו לסקירה שאני רוצה להראות לכם, זה את הדינוזאור המגניבים האלה, מוצר הספנות לבנים,
אוקיי, וזה מגדיב שבדיוק נפלנו על הסרטון של זה, שאתם מורידים את הגומי, אתם שמים את זה במים, זה מתחיל לעלות מעין ריר כזה, ואז אתם פותחים ובפנים יש לכם דינוזאורים, שגם את הדינוזאורים שאתם מקבלים בפנים, אפשר להכיל אותם בסליים, ואז הם או מקיים אותו, או שים את הקרקי, אוקיי? שזה מגדיב. יאללה, אנחנו נשאיר את ההפתעה לסקירה. ולגו, לגו, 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 כל הזמן דברים חדשים. מה שאני אוהב בלגו גם, שהם דואגים שאותו מוצר לא יהיה יותר מדי זמן על המדפים. ככה זה מייצר ייחודיות ודברים נדירים שבסופו של דבר יוצאים. יש מלא דברים חדשים של סטאר וורס. אני רואה פה גם את הסלאק פיט, אני רואה את זה בכלל מסדרה הסוקה. ממש דברים חדשים, סופר מקדימים. איתי, מה אתה מזהה פה חדש? יש דברים של הארי פוטר, אנחנו יודעים דברים חדשים בוודאות. אוקיי, שאנחנו נגיע אליהם תכף. אוקיי, יש מלא דברים של נינג'אגו ויש מסעית. גם לא יודע יש מסעית הזאת גדולה, אבל זה דגם חדש. אוקיי, של מסעית שיהיה נוסעת ואפשר לשלוט פה בכל מיני דברים, יש פה מנועים והכל. איפה נמצא הארי פוטר איתי? יש Dungeons and Dragons. לא ראיתי כזה דבר 50 שנה. יא, יש פה ממש דרקון על טירה. איזה יפה. ומוזיאון של ההיסטוריה. כל פעם שאני מסתכל, אני כל פעם מגלה דברים חדשים, כי הם פשוט לא מפסיקים בלגו. סופר מטורף. אוקיי, יש לנו דיסני בת הים הקטנה, וייקינג וילג'. וואו, מה זה? זה ספר? כן. זה מלא דברים. והם נפתחים ויש בהם מיסטרגים. איי, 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 זה מגניב. זה מכל מיני אגדות. יפה. איפה הארי פוטר? בוא נראה. במיינקראפט יש משהו חדש. גם מיינקראפט, ייי. איזה יופי. בוא נמצא את ה... הוא היה באוזר, תמיד היה? לא משנה, אבל עדיין צצה, גם אם הוא היה. הארי פוטר, the boy who lived. אוקיי, וואו. אוקיי, יש פה די הגנה לי, יו. זה היה? אתה יכול להוציא את זה ויש שם רגליים ואתה יכול לפתוח את זה. וואו, זה השולשים האלה, איך קוראים להם? תסובב, נראה לי תראה את זה. מנדרייק, נכון, יו, זה מגדיב. וואו, יפה, יפה. את הכובע, ופטרונוס שאתה יכול לבנות בשתי סוגים. אוקיי, וואו, איזה יופי. חברים, תקשיבו, לגו זה לגו, אין, זה אחד המותגים הכי חזקים בעולם וזה פשוט כיף. כיף לנורמלי, חברים. טוב, זה מה שראינו פה בילדית, ואנחנו ממשיכים הלאה, חברים. חברים, אנחנו בביזיטופ גיקים, והם תמיד היו גיקים, עכשיו עוד יותר, ואנחנו אוהבים את זה. אז יאללה, בואו נדבר על כל הדברים החדשים שמתחילו להביא מעבר ל... הנה, יש לנו את Wednesday מלכדת עם ה-Dance, Dance with my hand. אוקיי, אז הם לקחו על עצמם עכשיו את המותג של המיניקס, אוקיי, והם התחילו להגדיל את הכמות של המוצרים שמגיעים לפה, וזה מטורף. עכשיו יש לנו רמבו, יש לנו כאילו רוקי, יש לנו פה עוד כל מיני דברים, גם הנה Wednesday, גם בצורת ריקוד, כמו שאתם רואים פה, גם עם הספרים. אוקיי, מותג חדש שהם מתחילים להביא נקרא Unidorables, אוקיי, שזה Unicorns ו-Adorable ביחד. אוקיי, ומה שנחמד פה שהקופסאות האלה מגיעות עם אוזניים, ופה זה אחת קרן של הדמות עצמה, אוקיי, כאשר זה קיים בכמה גדלים, אוקיי, וזה סופר דופר מתוק. עכשיו, הם עדיין מחכים למחולה מאוד גדולה שתגיע לנו, של ג'יידה טויז. אני ממש אוהב את המכוניות של ג'יידה טויז, יש לי כל מה ששווה, יש לי. אוקיי, חברים, אז יש שם פה מבחן מטורף, כולל Fast and the Furious, שזה מטורף, כולל וואו, שלוש מתוך ארבעת המכוניות שקיימות היום של Back to the Future. אוקיי, יש לנו פה כל מיני פלייסטים שכבר ראינו בסקירות הקודמות, אבל עדיין ראוי לציין את זה ספיידרמנים בצביעות שונות ומשונות, שזה סופר דופר יפה. עכשיו, יש להם את הספיידי Amazing Friends, שזה כאילו הילדים הקטנים, שזה סופר חמוד, זה גם על שלט, וזה מכוניות מאוד מאוד כיפיות לילדים הקטנים יותר, סופר מגניב. וחברים, כל מה שקשור להארי פוטר וכל מיני דברים מקדימים כמו של ברוריה, שיש לנו פה גרביים גם של סליטרין ושל דרגון בול זי, ויש לנו פה מחזיקי מפתחות ושל ריק אנד מורטי ותמונות, שזה סופר דופר יפה. תראו את השרשרות המקדימות האלה של הארי פוטר, תראו את השעון של הזמן, איזה יופי. ויש לנו פה כל מיני גרביים מקדימים של וורנר ברזרס, של מיניאנס, של הארי פוטר כמובן, והרבה דברים, זה כאילו רוב הדברים פה חדשים, יש דברים שיגיעו בובות רובוטיות חמודות, כולל מצנפת המיון, סופר מגניב, והם זזות ומדבקות. עכשיו, תמונה זה המוצר.
הרי פוטר כזה חמוד, אתם רואים של ספיד מאסטר, ממש מתוקי, ומאותו הסדרה מצועצעת קצת, יש לנו גם את השרביטים, מאוד מאוד יפה, וכמובן דברים של ג'יידה, מכונית אגב, יש לי כמובן, עשיתי לי הזכירה, סופר מגניב, פרפלקסוס, אני לא זוכר אם את כל הדגמים האלה היו לפני זה, אבל זה סופר מגניב. רוביקס קיוב, איך מהקופסה המגניבה הזאת הם ממשיכים וממשיכים לחדש? טוב, מהקוביה הזאת. אז קודם כל, אנחנו מדברים פה על 50 שנה לרוביקס קיוב. דבר כזה, המון תודה, קיבלתי את זה מהם לסקירה, אני כל כך מעריך את זה. אפילו לא הולך לפתוח את זה, זה מהדורה מוגבלת, מהדורת הספנות. קוביה מגניבה שבמקום הלבן יש לה זהב פה למעלה, שזה סופר יפה. מה עוד חדש פה, אוקיי? יש את זאת, יש את זה קוביה רגילה בריזה אחרת של 50 שנה. יפה שהם עשו את זה ככה את ה-50. יש להם עכשיו של דיסני, אוקיי? גם מאוד מאוד יפה עם כל הדברים הכסופים האלה של דיסני 100. אבל הולכים להיות עוד, אוקיי? גם ספיידרמן, נכון? מה עוד היה לנו שם? בטמן ואיירון מן. מגניב. וואו, איך לא חשבו על זה קודם? קוביית רוביקס קיוב לעיוורים או לאתגרים. מה הכוונה? קודם כל כתוב פה בברייל רוביקס, ועל כל בעצם אחת מהצדדים יש סמל אחר שאפשר להרגיש עם הידיים. אז קודם כל זה כמובן לחבר'ה שלא רואים, זה יכול להיות מעולה, וגם הרבה אנשים עושים את זה בליינדפולדד, עושים את זה מעיניים קשורות, מנסים לפתור קובייה הונגרית. אנחנו ננסה את זה, אנחנו כנראה לא נצליח, אבל לאיתי מחכה אתגר, הוא יתאמן על זה לפני זה. מיניקס, וואו, כמה זה התרחב, כבר שמתי עין על מקס ורשטאפן החמוד הזה פה, אוקיי, שאני מאוד מאוד רוצה לקנות, וכדורגל ממש מתרחב לכל הסגל, אוקיי, של קבוצות, ויש לנו את הזמרים עכשיו, כולל פרדי מרקורי, מייקל ג'קסון, בפרילר לצורך העניין, ויש עכשיו מיניקסים יותר קטנים. אוקיי, נגיד מוונסדי אתם יכולים לראות, סופר מגניב. מיני מיניקס. מיני מיניקס, יפה, אהבתי. אחר כך יש לנו פה כל מיני פיסלונים סופר מגניבים, והמון המון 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 דברים של פאנקו, אוקיי? כולל צ'ייסים שצריכנו להשיג, איזה כיף לנו, אוקיי? כי אני מאוד מאוד חובב צ'ייסים. וואו, תראו איזה דברים יפים יש פה, הפופ ריידס, או מיי גאד. זה פשוט מדליק לי את כל, את כל. בלוטות הגיקים שיש לו. עוד משהו שאני מאוד מאוד שמח ומרוצה ממנו, זה שהם התחילו להביא את הטרולים המקורים כמו שהיו של שנות ה-80 וה-90 כשהייתי ילד. אז זה סופר מגניב, זה בדיוק כמו שהם היו פעם, וואו, עם השיער והאריזות האלה, כמה שזה גאוני, האריזה שהיא בצורה של שיער, אוקיי, שלהם, שזה סופר יפה. בנוסף, יש גם אספנות שלהם, איפה הם? הנה. זה האספנות מביצים כאלה שאתם לא יודעים איזה טרול מקבלים בפנים. וואו, כמה טרולים כאלה היו לי בילדות. וכמובן דברים ממתכת של ג'יידה, גם סופר מתוק. ודמויות אספנות של כל מיני דמויות של דיסני, דיסי, מרוול, מתוק. עוד משהו חדש שהם מתחילים להביא נקרא הקיוטי קידיז. קיוטי, מגניב, זה קיוטי חמוד וגם שתי אותיות, שזה החיות כאלה מגניבות, שצריך חתולים, שאתם יכולים להרגיש גם את הזנב ולראות את הפנים, וזה פרוותי כזה, אוקיי, איך זה נקרא אמרנו? פלוקט. אוקיי, פרוותי כזה וחמוד, אבל זה גם מאוד מאוד מגניב בקטע הזה, שהאריזה עצמה משמשת אחר כך כבית לחתול, שיכול להיות גם בצורה כזאת. וגם בצורה עומדת, מגיע סטן, מגיעים כובעים, מגיעים המון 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 אביזרים, ועוד משהו מגניב שזה סטאקבל אחד על השני. אתם יכולים לאסוף את זה כמגדל כזה, אפשר לאסוף את זה לאורך, לרוחב, הכל מתחבר, וזה סופר מגניב, אוקיי? ממש ממש יפה. עכשיו, עוד משהו שאני חייב לציין, אוקיי? ובדיוק באו פה נכון עם התינוק, כי זה בדיוק בשביל הגיל הזה, ומה שנורא חמוד, אוקיי, בדברים האלה שזה סרטיפייד לגילאים של 18 פלוס, לא 3 פלוס, 18 פלוס, זאת אומרת שגם החומרים וגם ממה שזה עשוי וגם הגודל של הדברים אי אפשר לבלוט, תינוקות יכולים לשחק עם זה, תינוקות מגיל 18 חודשים שזה שנה וחצי, ויש פה לדברים עוד אפילו ממש לממש קטנטנים ודברים לאמבטי והכל, וזה הכל מותאם לילדים קטנים, לא 3 פלוס חבר'ה, 18 חודשים פלוס, אוקיי? עוד כל מיני דברים ככה לתינוקות, אוקיי? המגנטים שלהם, או יפה, גולדסטאר, עברתו את המשחק הזה, שזה סופר חמוד, אנחנו שיחקנו איזה מין דמקה כזה שיורים אחד בשני. ודבר אחרון שאני רוצה להראות לכם, סטנקה, כן, כך זה נקרא, כל הכבוד. והדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה כמובן כל הבובות הכסופות האלה של דיסני. ל-100 שנה דיסני הוציאו גרסה כזאת יפהפייה של בובות כסופות,
ויש להם את זה פה, וזה סופר חמוד. חבר'ה, גיקים, עד הסוף הם רק מוסיפים מותגים כיפים, שאנחנו אוהבים. אנחנו מתקדמים הלאה. חברים, אנחנו את זה, חברים שלי בגאוני, ויש להם מלא מלא משחקים כיפים, שאת רובם סקרנו בשני משחקים חדשים, לגילאים גם קטנים, ואחד לגיל קצת יותר בוגר, ואנחנו הולכים לדבר על המשחקים האלה, וגם ניקח משהו לסקירה, וזה הולך להיות סופר דופר מקדים. אז רק ככה להראות לכם את הדברים שאת רובם פה סקרנו, כל משחק פה זה משחק מצחיק, כיפי, מהיר, ונחמד, והם אפילו הביאו עכשיו דמויות כאלה יפהפיות של טאקו חתול. שזה באמת משחק, מספר אחד שלי שאני רוצה, כשאני רוצה לקחת את זה למקום מסוים ולשגע את כולם. כן, מאוד חמוד שיש גם מחזיקי מפתחות של זה, יפה. טוב, אז בואו ניגש קודם כל ללספור כוכבים. זה משחק שהוא בגדול לילדים יותר קטנים, ולמה? אוקיי? כי זה משחק גם של זיהוי וגם של לספור מהר. אז איך זה עובד? זה הכוכבים שיש לנו על השולחן. כל אחד, נגיד, לפי תורו שולף צבע. נגיד, יצא כתום, אוקיי? ואז כולם מהר, מהר, מהר מנסים לספור כמה כוכבים כתובים יש פה. נגיד, אני הייתי ראשון, אמרתי שלוש. יצחתי? מצוין. הקלף הזה שלי, והופכים את הכוכבים. עכשיו הצבעים טיפה השתנו. הבא בתור שולפים את הקלף הזה לבן, הופ! חמישה, אוקיי? אז לוקח את הקלף והכוכבים האלה מתהפכים. אז זה כל הזמן משתנה. מה מגניב? שמתישהו יש שני צבעים. ואז לא רק שצריך לספור כמה כחולים, כמה ירוקים יש, צריך גם לעשות מהר את הסכום. אז יש לנו בעצם שישה כוכבים. שבעה? כן, הנה טעיתי, אתם רואים? אז זה משחק מאוד מגניב, מאוד מהיר, שמלמד גם את הילדים וגם את המבוגרים, כי אם המבוגרים משחקים זה פשוט הרבה יותר מהר. סופר מגניב, ועכשיו אני רוצה להראות לכם את המשחק שהם יצרו פה בארץ. אוקיי חברים? המשחק נקרא מצאתי את האחד, אוקיי? וזה סופר מגניב, ואפשר לשחק אותו בשתי גרסאות. בוא נשאר. אז מכירים את המשחק נחש מי? אז זה לא זה בכלל. אוקיי? אנחנו כן צריכים לנחש מי, אבל בדרך שונה לחלוטין. בסדר? ואני חייב לציין שחלק מהדברים פה הם יראו ממש ממש לבד, וזה גם ייצור ישראלי והמצאה ישראלית, ואני מת על המשחק הזה. אוקיי, אז איך זה בעצם עובד? אנחנו שואלים שאלות אחד את השני, אבל בשום שלב אנחנו לא יכולים לשאול שאלות מכוונות כמו שנגיד יש בנחשומי. אנחנו לא יכולים להגיד אם יש לו כובע, אנחנו יכולים, לא יכולים להגיד איזה צבע עור בחור, בחורה, לא. אנחנו יכולים לשאול נגיד איזה להקה לדעתך הוא אוהב. אוקיי, עכשיו איך זה עובד? כל אחד מאיתנו מקבל קלף, אוקיי? בסדר, אני עכשיו מחזיק את נועה. ואז שואלים אותי שאלות, אנשים שואלים לפי תוך שאלות את מי שהם רוצים, שואלים לגבי הדמות שלהם, הם אומרים למשל, האם הדמות שלי אוהבת לטפח שיער? אז אני אגיד כן, אוקיי? איזה להקה הדמות שלך אוהבת? הייתי אומר, בריטני ספירס, לא יודע. לפי הדמות, מה אני חושב על הדמות הזאת? וזה החלק היפה, וכל פעם מנסים לנחש. אחרי ששאלו אותי שאלה, מנסים לנחש את הדמות, אוקיי? ואם צודקים, מצוין, אז לוקחים את הקלף והופכים את הקלף, או לא הופכים את הקלף, הם רוצים לבלבל יותר. אוקיי, אם הופכים את הקלף אז יודעים שהוא כבר לא במשחק, וככה לפי תורות אנחנו שואלים שאלות, וזה נורא מגניב, כי אנחנו שיחקנו נגיד, ויצא לי אליהו, שאלו אותי איזה להקה הוא אוהב, אז אני אמרתי Red Hot Chili Peppers, שאלו אותי האם הוא מעדיף לטייל או לשכב על הספה, אמרתי לשכב על הספה, והאם אכפת לו איך הוא נראה, אמרתי לא אכפת לו איך הוא נראה, ואז ישר אני חושב שזה אליהו, זאת אומרת זה משחק מאוד מאוד חזק בקטע הזה, נורא מגניב, משחק להרבה חבר'ה. עכשיו עוד משהו שאני רוצה להגיד, יש גרסה נוספת של הדמות הזאת שהיא גרסת ראש בראש, כאשר ישנו דילר, אוקיי? כל אחד מאיתנו נגיד בוחר טבעת, נגיד אני אדום, איתה נגיד בחר ירוק, הדילר מקבל את ה... זה נקרא שטחן, אוקיי? את הטאג הזה, שזה מגניב. עכשיו, הדילר רואה איזה דמויות יש לנו, ואנחנו לא יודעים, הנה זה של הירוק, ואיפה של האדום, בנקרא של האדום, הנה זה. ואנחנו לפי תור, נגיד, אני ושחקן אחר שואלים שאלות. אני אומר, האם הדמות שלי בלבלה? האם הדמות שלי בלבלה? והדילר עונה, ומי הראשון מבינינו שניחש מה הדמות, הוא בעצם זכה. אז זה גרסה נוספת, גרסת הדילר, שזה גם סופר חמוד. ועוד כקיוריוז מאוד מאוד חמוד, אם אנחנו ככה פחות יצירתיים, זה תלוי בקהל, אוקיי? נגיד, איתי זה קל כי אני זורק מלא שאלות, אבל אם לחבר'ה קצת קשה, אוקיי? אז אנחנו מקבלים את הספר הזה. ספר הקסקסות, ובפנים בעצם על כל דמות מתוארים דברים, וזה בדרך כלל נורא נורא מצחיק. אוקיי? יש לו את אותו חבר מכיתה ב', אוקיי? מפקצית בקורס קצינים. כל מיני דברים שאנחנו יכולים לדעת, ויש פה גם מלא דברים מצחיקים, אז אנחנו יכולים לעבור על הספר הזה, ולהתחיל לשאול שאלות בהתאם. סופר חמוד, שוב, אני כל כך שמח שזה משהו הישראלי, ואני כל כך אוהב את החברה הזאת, הם מביאים כל כך הרבה דברים כיפים, וזה שהם עושים דברים לבד, זה גם סופר דופר חמוד. אז מצאתי את האחד, זה המשחק החדש, הלהיט החדש. אז חברים, זה החבר'ה שלי בגאוני, ואנחנו ממשיכים הלאה.
חברים, אנחנו בפלפוט, בואו ניכנס פנימה ונראה. תראו, לא מצאנו פה מישהו שיכול להדריך אותנו, אבל אני יודע לבד כבר לזהות כל מיני דברים. אוקיי, אני, יש פה את הדרימיז, אוקיי, שאני לא זוכר אם זה היו פעם קודמת, אבל זה ברבי לייק בובות כאלה עם כל מיני מקצועות ואביזרים. אביזרים דווקא די חמודים, יש לנו פה אופניים, יש לנו פה כל מיני דברים בסגנון הזה. מה עוד אני רוצה להראות לכם? האם הם הביאו עוד צורות? הבטיחו לנו עוד צורות, אבל נראה לי שזה אותו דבר, נכון? טוב, הם תכננו, מעניין אם הם יביאו מתישהו, כמו שהם רצו לעשות. אוקיי, מה שכן רציתי בקרוב, זה דבר סופר דופר חמוד, אוקיי? זה נראה סוג של דרקון שמתלבש על היד. אני לצערי לא יכול להדגים את זה, אוקיי? כי היד שלי גדולה מדי, אבל... יש פה מסום לידיים עדיין? אוקיי. אבל? הוא יכול להזיז עיניים. תראה את הדוגמית, תראה איך זה נראה, תראה מתחת. תראו, אפשר להכניס פה את היד וככה אתם שולטים על זה. סופר חמוד, אני רואה שיש דרקון אדום, אני רואה שיש דרקון כחול. ועוד משהו מתוק מאוד שראינו פה, זה את הדבר הזה, שזה הקיוביס. אם אתם זוכרים, היה פעם את הקוואי קיובס של הנסיך הקטן, אז זה אותו סטייל, רק שפה יש דברים בולטים, והם סופר כיפים ונחמדים, כי הם רכים. מצד אחד זה קוביה, מצד שני זה מאוד מאוד רך וחמוד. אוקיי, יש את ה-Fun Lockets, אוקיי, שאני זוכר, נראה לי את המוצר הזה, אז ראינו שפה אתם, יש הרבה מפתחות, צריך לאט לאט לפתוח את זה, כמו... איך קוראים לזה? כמו מין אסקייפ רום כזה? מגניב. וזה נגיד הקליטו הודעות צדיות, זה מין יומן כזה. נחמד, ואתם רואים, זה כאילו למפתחות בצורות שונות. נייס. אוקיי? ועוד משהו שיכול להיות שדיברנו על זה פעם קודמת, אני רוצה להדגיש את זה עוד פעם, כי אני מאוד אהבתי, זה כל הדברים האלה של האיירבראש. אוקיי? זה מגיע עם כאלה דברים, ואפשר פשוט פה, טוב, אני לא יודע, אבל זה פשוט נושף את זה דרך הטושים. אפשר גם לנשוף עם הפה, אגב, לדברים האלה. ועוד משהו שלדעתי נחמד, אני מכיר הרבה כל מיני כאלה צעצועים של פוסבול ושל סנוקר, אבל זה די איכותי, הוא לא גדול, אבל הוא גם עם לדם, הוא כבד וזה בד פה ולא סתם פלסטיק, מרגיש די איכותי וזו זו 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 תנק יו, הצלת אותי. טוב, זה היה פלפוט, יש עוד מלא דברים, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה חדש מה לא, אנחנו נתקדם הלאה. חברים, אנחנו בגרופ עם מתנות. אני חייב להגיד, אוקיי? כשהייתי פה פעם קודמת, קיבלתי בקבוקים לסקירה, אוקיי? קיבלתי הרבה אינפורמציה מעניינת, סיפרתי את זה לכם בסקירה, אבל היום, שאנחנו כמה חודשים טובים אחרי, אני יכול להגיד לכם בוודאות, שהבקבוקים האלה סופר שווים של האוספייס, איך אני יודע, אני משתמש בזה, על בסיס יומי בעבודה. אוקיי? אז אני יכול להגיד לכם מלך התחילה, שבאמת אני יכול להמליץ על אוספייס ב-100%. עכשיו, גרופ מתנות מביאים עוד כל מיני מותגים מגניבים. עכשיו, יש קטע כזה של כוסות ובקבוקים חמודים. אגב, יש לנו אחד דומה לזה מאוד בבית, וזה נחמד, זה כנראה כמו גלידה כזאת, שנמסה. אוקיי? אבל בסופו של דבר זה כוס לכל דבר, עם דפנות כפולות, אוקיי? שזה סופר נחמד, ויש פה כמובן את את הקש גם, יפה, יש פה גם בצורת בבל טי, אוקיי, שגם עושה כל מיני רעשים מגניבים, בכל מיני צורות, תראו את זה, ממש כמו הכוסות העגולות האלה של בבל טי. אוקיי, זה, אוקיי, עכשיו מאוד מאוד פופולרי, אוקיי, זה כוס של ליטר 200, כוס טרמוס, אוקיי, אפשר לשתות עם קש, אפשר לשתות לא עם קש, סופר חמוד, גדול, נוח, וידיד דולר, שקל לסחוב את זה, ואנשים שנגיד, נגיד לי זה פחות בעייתי, אבל יש אנשים שכל הזמן שוכחים לשתות, אז מסתובבים בקבוק כזה כדי להכריח את עצמם לשתות, אני ספציפית כל הזמן שותה גם ככה, אז בגלל זה אני אוהב גדולים, כי אין לי כל פעם לקום למלא. טוב, יש להם פה כל מיני דברים חמודים, כל מיני חברות צביעה וזה שהם מביאים לבד, זה בכלל אם אני לא טועה משהו, חברה גרמנית שמייצרת את הדברים האלה, שזה סופר פצצה, יש להם מדבקות וכל מיני דברים ורודים, עכשיו צבעי פסטל הולך מאוד חזק עם נאצצים, זה גם נראה יוקרתי, אוקיי, אז יש פה גם איפור וציפורניים וכל הדברים החמודים האלה. יש שם כל מיני פלאשיז מתוקים והרבה מאוד דברים חדשים במנורות, אוקיי? וזה סופר יפה, אוקיי? תסתכלו, כל הדברים האלה נדלקים. אנחנו עשינו סקירה גם על גיימינג היה לנו, וכן, זה סופר מגניב. ועכשיו יש את הגדולים האלה עם המראה, אוקיי? סופר יפה, אוקיי? זה גם, יש פה גם מנורות גליטר ולווה וזה סופר נחמד, אבל זה עם המראות זה ממש ממש מגניב. ויש גם מראות איפור קטנות, אוקיי? כאלה שאפשר ללחוץ ולהדליק ולחבות את המנורות. וקצת יותר גדולות,
וזה ממש אחלה, כי זה לא תופס הרבה מקום, לא צריך לחבר הרבה חוץ מקבל אחד. אני לאשתי בניתי בבית מראה טיפור גדולה, כמה עבודה זה פה, אתם פשוט קונים כזה דבר ונגמר הסיפור, וזה גם בכלל לא יקר. אוקיי, יומנים סופר חמודים כאלה שננעלים, וזה אני ממש מתלהב, אני אבקש אחד כזה לסקירה להראות לכם. אוקיי, אז זה ממש לוקל כזה, עם מפתח, עם מגנטים שאפשר לשים על זה, ואפשר לשים פה דברים. סופר יפה, לדעתי. אוקיי, סופר חמוד. אוקיי, יש לנו פה כל מיני פלאשיז רכים וחמודים, אוקיי, ממש נעימים, ו... גם לגיימרים, חברים, גם לגיימרים, תראו איזה מתוק זה. אוקיי, זה סופר נעים ורח, ואני יודע בוודאות, כי הגיים אובר הזה, הקרית הזאת היא שם, יש לי. נסעתי איתה לחול, סופר נוח, סופר איכותי. אוקיי? אז זה נחמד. עכשיו, זה גרופי מתנות, יש שם דברים כאלה, הרבה דברים של לתת מתנה, כל מיני כוסות וספלים יפהפיים, ובקבוקים, בקבוקים, בקבוקים, הרבה מכל מיני סוגים. וואי, זה פשוט מרגיש כמו... תסתכל, זה ממש מרגיש כמו כדורסל, ממש עיצובים יפהפיים. עכשיו גם יש חזק הולכים עם הבקבוקים האלה, עם הפקק, שזה גם נוח, פקק מסתובב כזה. תראו, זה יופי. וידית, וכל הבקבוקים האלה, הם ממתכת, הם שומרים קור. יש פה גם כל מיני יומנים וכל מיני מתנות וגלויות, סופר יפה, אוקיי? וזה האוט ספייסים, שיש לי מלא ניסיון איתם, סופר דופר יפה. וסופר מומלץ, בקבוקים באמת איכותיים, מה לא עשיתי איתם, גם זרקתי אותם בתוך המדיח, מחזיק הכל, הילדים שלי משתמשים בזה, אוספייס, זה המותג. טוב, אנחנו מתקדמים הלאה, חברים. חבר'ה, אנחנו הגענו לקליפ צעצועים, החבר'ה מהווים גם לנו את כל הפוקימונים שאנחנו מכירים ועוד הרבה מוצרים מגניבים. אז בואו נתחיל מזה, שכרגיל אנחנו רואים פה דברים חדשים. אנחנו עכשיו כמובן בסקלט אנד ויילט, אוקיי? ואנחנו רואים פה את כל הטריינינג זה החדשים, טריינינג סט ופלדה הזה, זה בכלל קופסה שאני לא מכיר. זה ריג'ן בעולם הפוקימון, ויש פה כל מיני פוקימונים מעניינים. אוקיי, מרוול, מה זה? מרוול ארנה? יש פה גם... אספנות, וזה משחקים שבשל... וואו, אפשר לשחק עם זה, בגדים. טוב, אנחנו צריכים לעשות את הבירור. עכשיו, יצא להם גרסה חדשה של לייזר איקס, ויש לנו הרבה ניסיון עם הלייזר איקס, וזה לייזר איקס אולטרה. אוקיי? זה נחמד. זה נראה כמו פצצה, שאתם זורקים כמו פריסבי, וזה יורה לכל הכיוונים, כמו רימון באיירסופט. אוקיי, מגדים. עכשיו, ארז משה, עשינו מלא שטאפים ביחד, יש לנו פה... הרבה קסמים, חלקם חדשים אני מזה, גם אריזות מאוד יפות, תיבת הקסמים, חד קרן, אני רואה מסיבת הקסמים, נחמד ביותר. אוקיי, יש לנו את כל הרובוטים שלהם, כאשר יש פה שני דברים סופר מגניבים. א', חדש, מכונית שנוסעת על קירות, אוקיי, שמגיעה עם לייזר, שהיא עוקבת אחריו. יש את הרובוט הזה, Extreme Bots, אוקיי, של סטם, שזה גם רובוט שאתם בונים לבד והוא נוסע. יש אריזה אחת היותר יפות שראיתי פעם להליקופטר. יש אריזות כפולות של רחפן פלוס הליקופטר ביחד, כאשר יש את זה בכמה גדלים. סופר מגדיב, ועוד כל מיני רובוטים כאלה, של, שאתם יכולים גם לתכנת אם אני לא טועה. מכוניות עם לייסנסינג, הרבה מכוניות מגדיבות, כולל פורמולות, שזה מגדיב. אוקיי? ואנחנו, יש פה גלי מתכות שזה חדש ומגדיב, התנסינו בו. נחמד, תופס אשכלה מתכות. בא לך ככה לצאת אחר כך עם זה לחוף הים למצוא אוצרות. אחר כך יש לנו קסמים של מבצעי קופות. קצת, הקטשופ הזה אגב, זה אחד הדברים שהכי עובדים שבעולם. אגב, ניסיתי את זה להרבה חבר'ה. בובות של פוקימון. אוקיי, יש לנו את הספייס שכבר יש לנו ניסיון עם זה לא רע ונחמד. ושם כל מיני דברים חדשים למשחקים כמו פוסבול וזה. תראו, יש לנו את הבטל סוקר. שזה מין שלטים כאלה, שאתם, זה כמו פינבול, דו-כיווני, בקיצור, זה מה שזה, וזה מגניב. שני סוגים של סלים, סל אחד שאוסף לרשת, שנתלה על דלת, סל אחד שמחזיר לכם את הכדור. סופר מגניב. פליינג דיסק בצורה מאוד מעניינת, שאני פחות מכיר. אוקיי? יש לנו פה עוד משהו מגניב שראיתי, יש את זה. ובואו רגע נחזור טיפונת אחורה. זה, שאת המכונה הזאת של ה... כמו כשמשחקים ככה, משחקים מאתגרים, זה זז, צריך להדליק את זה רק. אתם רואים, ואתם פשוט זורקים פה מטבעות. לא יצא טוב, בואו נעשה שוב. או. טיפול, או, עכשיו זה ידחוף את זה. שידחוף את... ככה מפסידים את הכסף בקזינו, אבל זה נגמר. עוד אחד, עוד אחד. יאללה, ניסיון אחרון. יאללה, ימינה, ימינה, ימינה. יש. הופה, טוב. לא טוב. טוב. יאללה, ודבר אחרון שרציתי להראות, שיש עכשיו כדורגל
של נעליים על שלט, שזה סוג של מכוניות שבעצם הן משחקות עם הכדור הזה. סופר חמוד. זה קליפ צעצועים, חברים, בואו נראה מה אני אקח לסקירה, אבל נראה שיש פה דברים סופר חמודים. חברים, פופיק איז בק, אוקיי? הם פספסו כמה תערוכות, לא ראינו אותם מלא, אבל הנה הם חזרו ובענק. אז הם מייבים פופים, יש פה גם דברים, אני פחות מכיר את המותג הזה, אבל זה Five Nights at Freddy's, שזה חמוד, אוקיי? אז ישנו פה פופים, גם יש את הפופים הקטנים, שזה נורא נורא חמוד, אוקיי? פלוקט, יש צ'ייסים, יש צ'ייסים? חיפשתי. נופ, אוקיי. טוב, הם מביאים עכשיו את מקפרלנד טויז, כאשר יש לנו פה נגיד אפילו בילדי פיגרים למיניהם. עכשיו אגב, מחירים ממש ממש טובים של זה. אוקיי, יש אבטאר שהם הביאו הרבה, וגם מחירים ממש ממש פצצה עכשיו לכל הדברים האלה. אוקיי, בוא נתקדם הלאה, יש את המותג הזה של דיפיוז, שיש שם אחלה כובעים, ואני כאחד חובב כובעים יכול להגיד לכם שזה אחלה, תמונות תלת מימד, כוסות, חולצות, הכל ממותג של מרוול וזה. יש שם את ה-Air Warriors, כאשר יש לנו פה איזשהו רובה מטורף, בוא נדגים את זה, אוקיי, שזה יורה, תכלס, אם זה ישר זה בכלל... נסתכל למעלה, אוקיי, מוכן? רגע, וואי, יותר מדי למעלה. יאללה. סגל למעלה. וואט? לא. וואו. תקשיב איזה ישר יריתי, אתה רואה? חזר לו אותו המקום. מטורף, זה הגיע עד התקרה. אז אם אנחנו שולחים את זה בקו ישר, אין לי מושג לאן נגיע. אבל זה ממש ממש חזק. וואו. ספינפייר. כאילו, חמוד. אני לא מכיר מוצר כזה עדיין. זה לגמרי חדש. טוב, מה עוד יש לנו פה ב-Air Warriors? יש לנו קרוסבור חדש, אני רואה. אוקיי, שאטגן חדש, דו-קומתי. יש להם פה את... הנה, אלה. Easy Fire, כל הסדרה הזאת היא חדשה לי. אוקיי, אני לא מכיר אותם. בנוסף, יש אפשר את האיקוולייזר, הסט הכפול. אוקיי, יש להם דברים, יש להם כסדות חדשות, וגם כסדות שהן אולי לא חדשות, אבל אני לא ראיתי, כי זה מגניב. אוקיי, אני יודע שחדש ממש ממש עכשיו זה הגרפיטי. אוקיי, מה עוד יש לנו? פנטר שם, ומה עוד הראית? הירוק הזה, ועם פופים, חבר'ה, יש פה כסדה עם פופים, כזה עוד לא ראיתי. אוקיי, זה באמת חידוש מעניין. אוקיי, אני חושב שזה פחות או יותר מה שרציתי להראות. בוא רגע נגיע שנייה, רק שתדעו שמביאים את מותג הרייזור בקורקינטים, ואני חייב להגיד שהקורקינט הראשון שהיה לי פעם, זכיתי מקוקה קולה היה של רייזור, אז יש לי ממש חיבה למותג, והם גם מביאים את כל הדברים הגדולים האלה, כמו מכוניות וטרקטורים לילדים חברים. טופלי! יאללה, בואו נעבור על המוצרים הסופר מגניבים שיש להם, אבל אני רוצה קודם כל לדבר על האופני איזון המגניבים האלה. אוקיי, העיצוב שלהם פצצה, יש פה לידים שנדלקים שעוד לא מצאתי איך מדליקים אותו, אבל אם כן נדלקים, תסמכו עליי. סופר יפה, באמת מעוצב, וגם צבעי הפסטלה שעכשיו תופס סופר דופר חזק, ממש יפה. הם מביאים את מוצג הניקו וקרר. הניקו, יש לי פשוט היסטוריית ילדות עם הדבר הזה, אני מת על המכוניות האלה. אוקיי, כמה דברים חדשים שאני רוצה להראות לכם עוד. קודם כל, יש את המכונית רובוט הזאת שנפתחת, אוקיי, סוג של רובוטריק כזה שנפתח, אוקיי, גם מכונית, גם רובוט. חברים, עוד אחד מהלעיתים פה זה המכונית המטורפת הזאת, 40 קמ"ש. עכשיו, יש לה כמה דברים מיוחדים. קודם כל, כל המסגרת הזאת, זה פלסטיק, אבל כל הציפוי הוא מתכת, זה סופר יפה, וכמובן ניתן להוריד ולהחליף. היא כל כך שקטה אנשים. אנחנו נוסעים ולא שומעים אותו, שזה גם סופר דבר ייחודי. יש לה קפיצים בכל מקום, שזה גם טוב. כל גלגל קפיץ נפרד, לכן כשנוסעים על הרבה אבנים זה לא מפריע. אוקיי? לא כל המכונית קופצת רק על הגלגל הרלוונטי. והיא פשוט עם digital proportion, גם מבחינת מהירות, גם מבחינת שליטה. יש שלט כזה מגניב, שהוא באמת באמת רגיש לגז, רגיש לפניות. סופר יפה. אני חושב שזה אחלה אחלה מכונית, ויש לו משקל של אחלה מכונית. עכשיו, אנחנו תכף נדגים לכם את זה, אבל אותה הפלטפורמה של הזוכרים את הדינוזאור הגדול והמגניב, אוקיי, שעשינו שהוא מתנפח מכלום, אז עכשיו יש מכוניות מרוץ, אם יהיו פה סוללות אנחנו נראה את זה, סופר יפה. עכשיו, יש את המכונית הענקית הזאת, אוקיי, שהיא פשוט נראית פצצה וזה פלסטיק יצוק כל העסק הזה, אוקיי, וואו, תראו איזה מנגנון ענק וגלגלים גדולים, ויש פה קפיצים גם, שזה מאוד מאוד יפה. יש רחפן חדש, שזה רחפן מטוס, צילמנו אותו טס, וזה סופר יפה, הוא קליל בזכות זה שהוא עשוי מ... יש פה... הוא עשוי מקלקר, אז הוא מאוד מאוד קליל, והוא אף נהדר. אוקיי, אנחנו ראינו אותו אף.
סופר דופר יפה, ויש להם גם אופנועים על שלט, ובואו נסתכל רגע על הניקו והקריירה שיש פה. זו אחת הסיבות שאני כל כך אוהב את ניקו, כי זה מה שהיה לי בילדות, המכונית הייתה. אוקיי, אז יש שם כל מיני דברים מיוחדים, חלקם עמידות במים, תלוי מה, תלוי במכונית, אבל זה סופר מותג, סופר מותג יפה. תראו את הדבר הזה, שהגלגלים גדלים עם המהירות. אוקיי, זאת מכונית מהירה של ניקו, שלך מקררה, גם עשינו מלא, כולל רדבול, כולל ספינה, תראו זה מגניב. אוקיי, סירה מהירה של קררה, וגם המסלולים האלה, שזה כל כך וואו, היא מעלה אצלי הרבה זיכרונות מהילדות. זהו פחות או יותר, יש שם עוד מלא מלא דברים פה עם רחפן ו-UFO וזה, דברים שאנחנו כבר צילמנו ואפילו עשינו סקירות להם, אבל סך הכל יש שם מבחר מאוד יפה של משידה, של קררה ושל ניקו כמובן. יאללה חברים, נמשיך הלאה. הפתעה, שלום, הנה רוני, והוא רוצה לאחל משהו לילדים שלו. הראל ואליאבי שלי, אני אוהב אתכם הכי בעולם, שיהיה לכם שנת לימודים מוצלחת, ואני אוהב אתכם, אבא מתגעגע אליכם ותכף חוזר. יופי, אתם רואים איך תפס אותו בהפתעה, אבל הוא מוכן, הוא כל הזמן מוכן לזה, כל הכבוד. אנחנו באלפית, בואו נדבר. אז קודם כל, הקובייה המהירה המקדיבה הזאת מגיעה גם בסט כפול ובסט סופר דופר מיוחד, סט ישראלי חברים, עם מגן דוד פה, שזה סופר דופר מגניב. כחול לבן כחול. כן, יפה, ממש יפה. עכשיו, יש פה כל מיני דברים שכבר סקרנו, כל מה שקשור לקוש, סופר חמון. אוקיי, יש שם הרבה מאוד משחקים חדשים שאני רואה פה, הרבה משחקים לילדים היותר קטנים, אבל גם יש משחקים שאנחנו סקרנו, כמו טאפל, ואני רוצה להראות לכם את המשחק הזה, אני לא זוכר סגור על החוקים עדיין ב-100%, אבל זה משחק מהירות של מחשבה. מה שאני אוהב זה המנגנון הזה, שיש פה מלא גולות בפנים, אתם מעלים את זה, מורידים את זה חזרה, ואז מופיע איזשהו כדור באיזשהו צבע, ואתם צריכים לקחת מהר, זה על מהירות, ולשים את זה על הלוח, ואסור לטעות. משהו שאני רוצה לציין לגבי לוז, אנחנו סקרנו לוז, אוקיי? זה מיני לגו כזה, אבל מה שהם עשו פה מהאריזות, זה פשוט מטורף. אריזות יפהפיות, ככה צריך להגיש מוצר ללקוח, אוקיי? זה יפה, יפה, אוקיי? זה מעלה את הערך של המוצר מיידית לדעתי, אוקיי? אז שפו על האריזות היפהפיות האלה, וגם המוצרים האלה טובים, אנחנו סקרנו, אנחנו עשינו כלבלה ועוד כל מיני דברים מאוד מאוד חמודים מזה. עכשיו, את הפלוס פלוס אנחנו גם מכירים, עשינו כל מיני פסלים, את הקשת עשינו, יש גם תלת מימד, סופר דופר חמוד, המפלצות, מונסטר מוברס, שזה כל מיני מכוניות שמפלצות בעצמן, אוקיי, צילמנו את הדבר הזה, פצצה, חמוד, יפה, זוכר את זה נהדר, זה יורה, באמת באמת יורה פצצה, אנחנו ניסינו, ועכשיו יש את הדלי סוף סוף, אפשר לקנות אותו, שיש פה 10,000 כדורים בתוך הדלי הזה, וזה מאוד קל למלא, יש פה את הדבר הזה שבעצם מביא, מוציא לכם את כל המים, מתחילים לאסוף את האורביז ולראות על הילדים שלכם שמפחדים מפחד, וזה גם אקדח נטען שזה מעולה. אוקיי, יש שם כל מיני משחקי חוץ כאלה יפה יפים. אוקיי, אני חושב שזה פחות או יותר הדברים שרציתי לתת עליהם הדגש. יש פה עוד כמה משחקים לילדים, בואו רגע שנייה נראה את זה. אוקיי, פאזלים סופר מיוחדים, אוקיי, שהם ככה מעוותים טיפה, גם לי לקח שנייה זמן להתאפס על זה. ואת הקנדי משחק גם כזה שאתם זורקים קוביות, ולפי הצבעים שיצאו לכם צריך למצוא את הסוגריה, נגיד כתום לבן, בין הראשונים שמוצאים את זה, מי שלוקח את זה ראשון הוא זה שמנצח. מגניב. טוב, אז אנחנו מתקדמים הלאה חברים. חבר'ה, אנחנו במני קצת צעצועים, ברודרס, כמובן, אבל יש שם עוד כמה דברים מקדימים שאני רוצה להראות לכם. אוקיי, יש שם את המותג קליין המקדים של כל מיני דברים לילדים, אוקיי, מוקטנים, שואבי אבק, פייר פייטר, מאוד מאוד חמוד. אני רוצה שניגש לברודרים, מה שכאילו ממש ממש קרוב לי ללב. אוקיי, אז יש להם פה כמה דברים חדשים, יש את ה... רודמק, שזה הגרסה של ברודר לילדים היותר קטנים, חברים. עדיין סופר דופר מרשים ויפה, אבל הכל קצת יותר מוגדל ויותר נגיש לידיים קטנות, חברים. יש להם טרקטור חדש של קאטרפילר. אוקיי, הטרקטור הזה, אוקיי, יש לו מנגנון כזה שכמובן אפשר לשלוט על הכף. זה מה שאני כל כך אוהב בברודר הזה. גם לא ניתן להשמדה וגם מאוד מאוד קל למשחק, והיחס הוא אחד לאחד. והם התחילו מהרנג' רוברים, כאשר זה הגיע כרגע בשתי גרסאות. אוקיי, גרסת המשטרה, חברים, וגרסת האמבולנס, ותבינו, זה כל מיני, זה המכוניות עם רישיונות, זה אחד לאחד, זה לא סתם מה שנקרא. ועוד מותג שאני רוצה לדבר עליו, אוקיי, מעבר לזה, כמובן שאנחנו כבר עברנו על זה כבר בפעמים הקודמות, כל הניסויים והטלסקופים שיש להם, אוקיי? אני רוצה להזכיר גם את דברי עץ, אוקיי? שוב, זה מותג שלהם, והם עושים פה ממש כל מיני דברים, גם של מטבח, אוקיי? ממש אחד לאחד, וגם כל מיני ביטונים, מכוניות, וזה נראה פצצה, מת על זה. רוצה לדבר על המותג הזה, אוקיי? גאנר, מותג ספרדי, עד כמה שהבנתי. ומה שנחמד במותג הזה, שכל האקדחים שלהם והרובים שלהם הם דייקאסט, הם עושים עם מתכת, אוקיי? זה גם תומך בפיקות,
או, בדיוק קפצו הפיקות החוצה. מאוד מאוד חמוד. נחמד, אני רוצה להראות לכם, יש בצד הזה כל מיני דברים של קאובן, אפילו ורוד, וואו, זה חדש לי. אוקיי, יש פה ממש רובה כזה מגניב, מנגנון מתחתי, ומאחורה יש אפילו M16, הגרסת הווייטנאם, הגרסה של פעם, כמובן מוקטנת, אבל סופר דופר כבדה, אוקיי, נראה אחד לאחד רק קטן יותר, אוקיי, כבד, כי זה ממתכת, וגם שוטגן, אוקיי, שוטגן אפילו יותר דומה לגודל האמיתי שלו. אוקיי, תראו איזה מגניב, ויש פה אפילו את הדריכה הזאת. פצצה, חברים. אוקיי, עוד דברים מגניבים של מלניק. אוקיי, אנחנו נמשיך הלאה. חבר'ה, אנחנו בפליין פאנקשן. לא יצאנו לזכור כל כך מוצרים שלהם או לדבר עליהם בעבר, אבל אני מאוד אוהב את מה שאני רואה פה, כי הם מתמחים בילדים קטנים ומתמחים או בדברים מעץ או בדברים מפלסטיק, אבל ממש איכותיים. אז יש להם פה גם שידות, כאילו אין שום ילדה קטנה שלא תרצה כזה דבר, זה סופר חמוד. יש לנו פה גריל חמוד עם מוצרים, כן? המבורגרים וכל מיני דברים שאפשר לתגן. מטבח קטן, מטבח גדול, כאשר יש פה מקרר, מדיח כלים. איזה יפה זה נראה. אוקיי, בתי בובות, כולי בובות מעץ, יש לנו עוד מטבח. יש לוחות ציור ומכוניות סופר גדולות שמותאמות לילדים קטנים. אוקיי? המותג הזה טולו, זה מותג שהוא כולו מיועד לתינוקות וזה, ואני אישית נגעתי בפלסטיק, זה לא משהו שהולך להישבר או להיבלע, אוקיי, שזה חשוב. יש שם כל מיני משחקי חברה לבחוץ, שזה מגניב גם לגני ילדים, גם לחבר'ה יותר בוגרים, אוקיי? רכבת כזאת חמודה, שוב, גם של טולו, קל לבנות אותה, וזה גם נוסע על המסילה, עם סוללה וזה, וגם הכוי מפלסטיק ומגניב. אוקיי, יש בית של טולו, אוקיי? שהוא גם נייד, אפשר לקחת את זה אתכם לכל מקום, וזה נפתח לפלייסט חתן וחמוד. אוקיי, והרבה מוצרי עץ מגניבים, כי אתם יכולים לראות דברים למטבח, משחקים של דייג, אני רואה פה עוד מטבח קצת יותר קטן, ממש מגניב, ואפילו כאלה ממש לתינוקות הקטנים להחזיק ביד. יופי, תראה. זה קופץ כנראה, זה קופץ עם הטוסטר? זה מגניב, זה עם קפיצים, טוסטר כזה שמקפיץ, עם מכונת קפה, יפה. טוקי טויז, אוקיי, ממש ממש מגניב, יש שם באמת מבחר יפה של דברים כאלה, וכמו שאני אמרתי, אני מאוד אוהב המשחקים מעץ לילדים. חברים, אנחנו במובייל, את האמת, לא יצאנו לזכור שום דבר שלהם, בכלל לא זוכר את העמדות האלה, זה טוב שאנחנו, סוף סוף יצא לנו. ויש פה כמה דברים סופר דופר מגניבים, אוקיי? הם מתמחים במשחקי קופסה, יש פה כמה לעיתים שאני רוצה לדבר עליהם. קודם כל, הסטיקי, שזה של המגנטים, סופר דופר חמוד, אני מכיר את זה עם חוט כזה. אז זה עם חוט ואבנים, סופר מתוק, יש איזה הרבה טיקטוקים מאוד מאוד מגניבים. עכשיו, יש את האורביטו, שזה משחק ארבע בשורה. עכשיו, זאת גרסת אקסטרה לארג', אני לא יודע, מוכרים את זה, לא מוכרים את זה, כי יש שם גרסה שולחנית יותר, אבל זה מטורף. זה ארבע בשורה, שכאשר כל פעם שאתם שמים בעצם משחקים את התור שלכם, לוחצים על הכפתור וכל העסק הזה זז פעם אחת, שזה פשוט יפה. מותר גם להזיז לאחרים, והמטרה לקבל, כבר ניצחת לפני זה. ארבע בשורה. סוף הדרך, אז אנחנו תכף נראה את הגרסה הקטנה יותר, שהם כל מיני, גם דברים טכנולוגיים, כל מיני משחקים כאלה, שזה סופר חמוד. אוקיי, מה שאני רוצה להראות לכם, הנה, זה הגרסה השולחנית של המשחק הזה, אותו רעיון, ארבע בשורה. ואני חייב להגיד שנורא חמוד שהם עברתו פה כל מיני משחקים מאוד מאוד פופולריים. אחד מהם זה מי אני, אם אתם מכירים, אבל פה זה גרסה דתית, אוקיי, שכל הדמויות פה זה חסידים, חרדים, מאוד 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 חמוד, אוקיי, ויש כל מיני מוזיקות, מיקרופונים של קריוקי כאלה, כאשר גם פה המוזיקה היא המוזיקה מעולם התורני, שזה נחמד. עוד משהו שאני חייב להראות לכם, זה את המשחק הזה, זה משחק הרשמי של קופה ראשית. אנחנו יצאנו לשחק פה, וזה חמוד, אוקיי? באיזשהו מובן, בקטנה מזכיר מונופול, אבל לא לגמרי, המטרה שלכם למלא את כל העגלה שלכם בקניות, כאשר אתם הולכים עם קובייה, אתם משלמים על המוצרים לפי המספר של הקובייה שיצא, ויש כל מיני גם הפתעות ועונשים, וכל מיני גם מבצעים מיוחדים, אוקיי? אז יכולים להיות כל מיני דברים ממש ממש מגניבים, למשל, משכתם משהו שיגיד לכם להוציא מהעגלה שלכם את כל המוצרי אפייה, למשל, ואז אתם מאבדים דברים מהעגלה, מטרה גם למלא את זה וגם שחמישה שקלים של העגלה יהיו אצלכם, כי אתם לא תוכלו להחזיר את העגלה, אוקיי? נורא נורא חמוד. ויש להם עוד הרבה משחקים, את האמת שאני עדיין לא מכיר, אבל אתם יכולים לראות את כל הדברים האלה המגניבים שיש עכשיו.
בחנויות. צעצועים חיים כמו המשחקים אתם כמובן מכירים חברים. ויש שם גם הרבה דברים של תינוקות, כל מיני מוביילים כאלה ואוניברסיטאות סופר חמות. חברים, אנחנו נמשיך הלאה. חברים, הגענו לקוביה, אוקיי? יש שם מלא משחקים חדשים, אוקיי? בדרך כלל אני עושה סיור בהתחלה ואני רוצה לדבר על זה כל עוד זה טרי לי, אוקיי? המשחק הראשון שאנחנו נדבר עליו נקרא קרקסון, אוקיי? וזה משחק, אני חושב שהוא יותר מתקדם מכולם, זה מגיל 7 פלוס, 2-5 שחקנים. אז מה אנחנו עושים בעצם? כל אחד יש אותה אנשים שלו, אוקיי? ואנחנו בונים שטח, מתחילים מ... סתם איזושהי אריח, וכל אחד שולף לפי התור אריח. אז שלפתי אריח, ואני צריך להלביש אותו פה איפשהו על המפה בצורה הגיונית. מה הכוונה? אני לא יכול להלביש אותו ככה, כי פה אין עיר, וזה עיר. אני יכול להלביש את זה כאילו כהשלמה לעיר בצורה כזאת. למשל, אני יכול להלביש את זה כמו דשא גם בצורה כזאת. אבל מה הקטע? אוקיי, ברגע שאני שם עיר, אוקיי? אני יכול לשים עליה איזשהו בן אדם שלי, ולפי זה אני ארוויח את הנקוד. למשל, בדרך כלל זה לא מקובל לעשות, אוקיי? אבל פה יש אופציה לשני הערים שאני פותח, אני יכול לבחור שאני משקיע בעיר הזאת. ועכשיו, כל העיר הזאת שהולכת לגדול, כל הערכים שם שייכים בעצם אני אקבל איזה ניקוד, וזה החלק היפה. אני יכול לשים שום דבר. ואז הבא בתור, שולף קלף, אז נגיד אם איתי שלף כזה דבר, הוא בעצם יכול לסגור עיר, אוקיי? נגיד קטנה אפילו משלו, ולשים על זה את הבן אדם שלו ולהרוויח ניקוד כפול. פה אנחנו רצים, יש לו איש שמייצג לנו את הנקודות שהרווחנו, אז הפואנטה כזאת. שוב, הכביש נגיד שייך לכחול, אז כל מה שהולך על הכביש הזה, כל זה נספר לכחול. אוקיי, אנחנו יכולים לשחק לידיים שלו נגיד, אבל אנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים שימשיך את השביל הזה. עיר, נגיד ברגע שאני משתלט על עיר, כל זה שלי. אם אני סגרתי עיר שלמה, עם גדר בצורה כזאת, אני מקבל ניקוד כפול על זה. ואם יש לנו אחוזה, אם אני מצליח לשים עריכים מסביב לכל האחוזה הזאת, אני מקבל 9 נקודות, שזה המון. בעצם, וזה המשחק, אנחנו משחקים עד שכל העריכים בעצם נגמרים, ואז סופרים נקודות, והמנצח הוא זה שיש לו את הכי בנקודות. זה לא כזה מסובך אולי כמו שזה נראה מההסבר שלי, דווקא סופר ידידותי ומגניב, ואתם כל פעם מקבלים הפתעות חדשות כשאתם פותחים אריה חדש. עכשיו בואו נדבר על המשחק הנבי. אוקיי? משחק הזה, אנחנו רוצים להרשים את הקיסר על ידי מופע זיקוקים מרתק. אז אנחנו משחקים עם קלפים. זה משחק שיתופי הפעם. זאת אומרת, אנחנו מנסים לנצח ביחד. כל אחד מקבל 5 קלפים. אוקיי? ואנחנו יכולים לראות קלפים אחד של השני, אבל לא את שלנו. המשחק הזה לצורך העניין הוא בין 2-5 שחקנים מגיל 8 ומעלה. וכשכולנו, אנחנו פותחים, אני לא רואה מה הקלפים שלי, איתי רואה את הקלפים שלי, ואנחנו יכולים, יש לנו ערימת רמזים שאנחנו יכולים להשתמש. כל פעם שאנחנו משתמשים ברמז, אנחנו בעצם מבזבזים מטבע כזה, אפשר להרוויח מטבעות בחזרה בדרך מסוימת. עכשיו, איתי רואה את הקלפים שלי, ויכול להגיד לי רמז, אנחנו צריכים בעצם לבנות סדרות, 4 סדרות של צבע שנספר מ-1 עד 5, שבעצם יש לנו 5 קלפים מכל אחד. אוקיי, יכולים להיות 6 סדרות, אנחנו צריכים לבנות רק 4. עכשיו, אני יכול לתת רמזים של צבע או של מספר. אני יכול נגיד, להגיד, איתי, תתן לי רמז שאנחנו נבין, נגיד איפה יש אחדים. אין לי אחדים, למשל. אוקיי, אז הוא לא יכול, אבל הוא יכול להגיד לי או צבע או מספרים. למשל, הוא בזבז רמז. יש לך פה ופה? כן. אוקיי, אני יודע שני לקולים, אני לא יודע מה המספרים. ואנחנו ממשיכים מעלה, אני רואה את הקלפים של איתי, נגיד יש לו אחדים, אני יכול להגיד לו, זה אחדים, אני לא יכול להגיד לו איזה צבע, למשל, באותו רמז. אני יכול להגיד לו עוד כולם מצבע מסוים, או כולם ממספר אחד. וככה אנחנו לאט לאט מצליבים, ואנחנו מבזבזים את הרמזים שלנו. בסופו של דבר, אנחנו מייצרים, צריכים לייצר בצורה שיתופית סדרות, אוקיי? מ-1 עד 5, מכל אחד מהצבעים. ככה אנחנו רוצים שזה יקרה. בסדר? וזה הולך ברמזים. הרבה יותר שחקנים יותר כיף, אבל יותר קשה לעקוב. ואם אנחנו טועים, ונגיד, חשבתי שאני שם את המספר הבא, נגיד, היה צריך לשים 3, חשבתי, יש לי פה 3 לבן, וטעיתי, שמתי משהו אחר, אנחנו מקבלים את הפסילה הזאת, 3 פסילות ונגמר המשחק ולא ניצחנו. אלא אם כן, בעצם אנחנו צברנו את כל 4 הסדרות שאנחנו צריכים, והרשמנו את הקיסר עם ה... מופע זיקוקים מגניב הזה. אני מקווה שיהיה לנו את המשחק הזה לזכר שאני אראה לכם. ואם אני רוצה, אני יכול לשרוף קלף ולקבל רמז, אבל לא כדאי לשרוף קלפים שאולי אנחנו נצטרך אחר כך. ומשחק אחרון שמגיע בכמה גרסאות, נקרא סימילו. יש גרסת החיות, יש את גרסת האגדות, ויש את גרסת הארי פוטר, ואותה אנחנו נדגים. עכשיו, זה משחק שבו אנחנו צריכים בעזרת רמזים לנחש איזה דמות נבחרה. נניח
אני שלפתי נגיד כמות קלפים מסוימת, לא משנה, אני בלי להגיד לכם בחרתי את הקלף שלי, ואז אני מסדר את זה בצורה כזאת, אוקיי? לא משנה כרגע על כמה קלפים, זה רק לצורך הדוגמה, אוקיי? ועכשיו נגיד אני בראש, יצא לי שבחרתי את הקלף הזה בצורה רנדמלית, ואז אני לוקח חמישה קלפים, זה צריך להיות פה יותר 12, לא משנה, שאני יכול להשתמש בהם בתור רמזים. עכשיו, איך הולכות הקונוטציות, עניין שלי, אבל אני יכול להגיד לכם דומה או לא דומה, בדיוק העניין. למשל, אני יודע שזה רק בן אדם אחד, אוקיי, אצלי, אז אני חושב שיהיה חכם להגיד שזה לא דומה לקלף הזה. אני מקווה שאנשים יבינו שלא מדובר פה ביותר מבן אדם אחד, אז אני שם את הקלף הזה על הצד, מה שאומר לא דומה. עכשיו, איתי צריך להוריד קלף אחד בלבד בסיבוב הראשון, אז הוא בוחר מה לדעתו זה, כי... יפה. עכשיו, נגיד זה, נכון, עכשיו אני חושב, ואני אומר, אוקיי, הקלף הזה, אני לא יודע איך אני אקשר את זה, אבל נניח שזה דמות שהיא אפורה כזאת, אז אני שם את זה בצורה כזאת, אז זה חייב להיות דומה לזה. אז איתי, אגב, יכול עדיין לחשוב על הרמז הישן, שהוא חייב להוריד פעם בסיבוב השני שני קלפים, בסיבוב השני שלושה קלפים, בסיבוב האחרון, אחרי זה ארבעה קלפים וחמישה קלפים, ואז אנחנו נמצא את הקלף. אז אני אמשיך את מה שאמרת לפני זה, זה לא וויזלי, ואני אגיד גם שזה לא בדיוק... עכשיו, יכול להיות שלא הבין את הרמז שלי נכון, זה בדיוק העניין, אי אפשר לדעת. אוקיי, יכול להיות. ואז בסופו של דבר, או שאנחנו מנצחים כולנו והצלחתי לשדר לו, והקלף האחרון שישאר זה הקלף שאני ניסיתי לשדר לו, או שטעיתי ואנחנו הפסדנו את המשחק, ומתחילים משחק חדש מאוד מאוד חמוד, ואני מאוד אוהב את זה שזה הארי פוטר, ואני חייב להגיד שגם האיורים פה פשוט יפהפיים. ויש עוד משחק עכשיו שאנחנו נלמד אותו ונדבר עליו, קפה הפוכניקה, יאללה בואו נלך אליו. חבר'ה, משחק, הוא היה אחד היפים, באמת, גם האבזור, איך הוא נראה, אני חייב לספר לכם עליו, נקרא קפה הפוך, הוא עוד לא הגיע, אוקיי? הוא יגיע לקראת חנוכה. מה קורה? כל אחד מאיתנו, הוא בעצם יש לו בית קפה, ואנחנו צריכים לשרת לקוחות. אנחנו מקבלים את המשימות שלנו בצורת קלפים, ופה אנחנו רואים את הרכיבים, אוקיי? של כל, בעצם כל משקה. יש קפה, איך הוא נקרא? אין שפר, אל שפנר, לא מכיר, יש מוקוצ'ינו קר, יש כל מיני דברים כאלה, יש פה רכיבים. איך אנחנו מקבלים רכיבים? על ידי זה שאנחנו הולכים על הלוח הזה ולוקים אותם. אבל מה החלק היפה? לכל רכיב בעצם יש את הייצוג שלו בפלסטיק מאוד מאוד יפה, באמת. קפה, טיפת מים, אתם רואים, קיטור, שוקולד, קרמל, נענה, חלב, קרח, ממש ממש יפה כל דבר. אז הפואנטה כזאת בכל תור שלי, אני מנסה להשלים על ידי הליכה. עם השחקן שלי, להשלים נגיד פה צריך, סתם דוגמה במה שאני מנסה להרכיב, צריך זה, צריך קרח, והמטרה כמובן תוך ארבעה צעדים להספיק לעשות, בעצם ארבעה תורות, להספיק לעשות את כל הקפה, כי למה? כי אחרי זה הקפה הזה אף, מה הכוונה? יש לנו עד ארבעה תורות, בתור הבא שלי אני מוריד ומוריד ומוריד, ואם תוך ארבעה תורות לא הצלחתי, אני אקבל מינוס נקודה, שזה אומר לקוחות נקודה. לא מרוצים. אם אני הצלחתי לעומת זאת להשלים איזשהו קפה, נגיד פה צריך שוקולד וקפה, נניח והצלחתי, יופי, אני מחזיר את המשאבים חזרה והרווחתי את הקלף הזה של המשימה בצד, וזו הנקודה שלי בסוף המשחק. משחקים לפי תורות, אפשר עם הזמן למכור גם את הקלפים שמחשבים לנו בתור נקודות אחר כך בשביל לקבל בונוסים למיניהם, כמו אם אני דורך מעל שחקן לקבל פעמיים את המשאב, או לעומת זאת לקבל את האפשרות ללכת באלכסון, חברים, שזה תוספת מאוד גדולה, כי זה יכול לחסוך לנו טוב. סופר דופר מגניב, אני חושב שזה משחק יפה יפה, מתאים לארבעה שחקנים. וואו, אני כבר מת לשחק בו, אבל אני צריך להמתין עד שהוא באמת יגיע לארץ, חברים. כל הכבוד לקוביה, ואנחנו ממשיכים הלאה. חבר'ה, הגענו לסימפלי ביבו, בואו נראה. אוקיי, אז יש שם כל מיני דברים מגניבים של יוניקורנס ככה בתוך בתים, שתתאים לנו אפילו יכולת לגעת במה זה יכול להיות בפני, או שזה חלק ממנו. וואלה, אני לא בטוח, אבל זה חמוד. פה בטוח נותנים לו לגעת באיזשהו דינוזאור חמוד, אוקיי, זה הזנב שלו, זה חמוד, ופה יש לנו גם איזה משהו, מתוק וטריי מי, אוקיי, יש פה כפתור וזה נדלק, יפה, זה עוד מהדמויות הספנות האלה שאתם מקבלים בהפתעה, אוקיי, עוד משהו שאני מאוד רציתי להראות זה התואמי בייבלייד שלהם, אוקיי, שזה כאלה גם משגרים ובזירות ונלחמים וזה. יש לנו כל מיני דברים, כל מיני כלים פלסטיק כאלה לילדים, של בנייה, של דברים כאלה. מה שאני יותר רוצה להראות לכם, אוקיי, זה כל הנושא של הקרייזי ארט, שזה כל מיני מבצעים כאלה של לעשות יצירות, אוקיי, ציפורניים, לצבוע, כל מיני דברים בסגנון הזה, דברים ורודים וחמודים. עכשיו, יש להם
את המותג פטרוניק, שזה מין פץ רובוטים. זה דברים מאוד מאוד חמודים, נדלקים, אוקיי? זה ממש רכבים מאוד לא סטנדרטיים, אני גם אוהב איך שזה מחזיר לנו אור פה נורא חמוד, יש להם גילו כל מיני חתולים, זה צב וזה זה כלבלב, אוקיי? שהם גם סוג של רובוטים כאלה, שזה סופר נחמד. לי זה יותר מזכיר את האמת, איתה אמר שזה מזכיר לו פאור רנג'רס ופיג'מאס, לי זה יותר מזכיר פאור פטרול, אבל בסדר, זה הכל הולך לאותו קהל יעד פחות או יותר, וזה פשוט משהו אחר, ושאני פחות מכיר. ומה שנחמד עוד, שהם עושים את ה... הם הולכים להביא את הקלפים המקוריים של World Stars, הבנתי שכל החנויות כבר רכשו את כל המלאים, אז אני משער שזה הולך להיות מאוד מאוד חזק עכשיו. אוקיי? עוד משהו שאני רוצה לדבר עליהם, זה כל הנושא של הסליים. אנחנו עשינו הרבה דברים שלהם בעבר, של הסליים DIY, זה מאוד מאוד חמוד. אוקיי? ועכשיו יש להם גם סליימים, וכל מיני דברים מגניבים האלה, ממותגים של גאביס דול האוס. אוקיי? כאשר יש פה יותר מין פליידור כזה, נורא חמוד, אבל יש גם כל מיני סליימים, אוקיי? וכל מיני יצירות, הכל ברוד וחמוד, ואפילו משהו ש... הם קוראים לזה SMR Mixing Station, ופה פשוט יש להם הרבה מאוד שלבים של דברים שאפשר אפילו טיפה להתעשות בהם, אוקיי, סנד, פורם, קוסמיק, ג'לי, קראנץ', ואוקיי, יש להם גם עוד כל מיני סליימים שאתם יכולים להכין לבד, ואני חייב להראות לכם עוד משהו מגניב מגאביס דול האוס, זה המצלמה הזאת, ממותגת גאביס דול האוס, עם האוזניים החמודות, מדפסת שמדפיסה בשחור לבן, מאוד מאוד חמוד, אוקיי, יש איזה משקל, זה בעצם מצלמה יותר נכון, שאתם מצלמים, ומדפיסים במקום את התמונה. חמוד, יאללה, בואו נתקדם הלאה. חבר'ה, אנחנו בקידי וואץ', ואני חייב להגיד, ליין חדש לגמרי של שעונים, אוקיי? אז אני רוצה וחייב להראות לכם את זה, אוקיי? אז אתם מכירים, עשינו המון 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 דברים מגניבים מפה, אוקיי? אבל הם החליטו פשוט ללכת על דור חדש של שעונים. הדור חדש של השעונים, הוא כבר מחזיק מסכים הרבה יותר גדולים, אוקיי? הוא ברזולוציה הרבה יותר גבוהה, וגם פה יש לנו כל מיני דגמים שונים לפי הצורך וכל רמות מחיר. אוקיי, יש שעונים פרימיום, אוקיי, שיש להם אפילו יוטיוב בפנים. אוקיי, יש שעונים אפילו יותר פשוטים ללא GPS, אם אתם רוצים במחיר הרבה יותר נמוך. אוקיי, אפשר להתחבר מרחוק, לשמוע כמו שאפשר תמיד היה בטלפונים, בשעונים החכמים שלהם. אבל הפעם יש פה שעונים כאלה שאפשר גם לראות וידאו מרחוק, שזה גם משהו שלא היה לנו אף פעם. נורא מגניב, ואני גם אוהב את זה שיש להם את הגלגלת הזאת עכשיו. אוקיי? שאפשר לשלוט על התפריטים בעזרת הגלגלת, שזה מאוד מאוד מגדיל. הטלפון אנחנו כבר סקרנו, אבל תזכרו שיש גם את הטלפון הזה של קידיפון שיש לכם שליטה מרחוק. אוקיי? בשעונים האלה, מה שנחמד שיש אפליקציות, כי זה אנדרואיד. אפשר להתקין פה אפליקציות, וואטסאפ עובד פה נהדר, ולהורים יש שליטה על כל אפליקציה ואפליקציה, מה אנחנו רוצים לאפשר לילד, מה אי אפשר, מה אנחנו לא רוצים, ומה שמגדיל פה, וואו, אני מרגיש כמו בחדשות, במזג האוויר, שיש פה אפליקציה מחודשת לאפליקציה הקודמת, היא נראית הרבה יותר טוב והרבה יותר ידידותית ופשוטה להפעלה, חברים. עוד משהו, אוקיי? הם ממש ממש הולכים על הרחבה של הליין הזה, והולך להיות צ'יפ שעדיין לא יצא, זה בפיתוח, צ'יפ חדש שמתלבש לילדים על השעון ואפשר לשלם אותו. זה הדמי כיס של הילד, אפשר יהיה לשלוט בכל הצעה, הוצאה, וזה, הילד יוכל ללכת למכולת, הוא לא יצטרך ללכת עם מזומן ולאבד את זה. זה יושב פה על הרצועה, פשוט הולכים ומשלמים את זה, ולהורים יש שליטה מלאה, כמה כסף יש שם, איזה עסקאות אפשר לעשות, ואפילו לבטל את העסקאות. קיצור מגדיב, אני מאוד מתרגש מכל הדברים החדשים שהולכים להיות פה, ואפילו יש עוד איזשהו מוצר בפיתוח שאני שומר בסוד, ואני מקווה שהוא יצא, כי הוא הולך להיות נורא נורא מגניב, חברים. אנחנו לקחנו כמה שעונים לסקירה, ואנחנו נראה לכם את ההבדלים של השעונים האלה, אבל תכלס, לכל יד, לכל כיס, לכל צורך, ממש מגניב. חברים, הגענו לזיפין. הפעם אני חייב להגיד לה שיש שם מלא מקום, לקחו הפעם מקום הרבה יותר גדול, כי יש שם הרבה דברים להראות לנו. אז טוב, יש פה קצת בלגן, כי אנשים פה כבר הכינו ואנחנו בסוף היום. אז יש לנו פה ככה, את המכונת פופקורן שיש לנו בבית שבדקנו. יש גם את המכונת שערות סבתא, עובד נהדר. עכשיו יש לנו דברים חדשים, יש את זה, אוקיי? שזה בעצם להכנת ברד, זורקים לפה קרח, לא זורקים לפה סירופ ומים, זה מרסק את הקרח ואתם מקבלים ברד. נחמד. יש לנו פה מכונת סוכריות שעובדת על קרבה, אוקיי? יש פה איפשהו חיישן, איתייקה תעזור לי, איפה? שהציע. איפה שהיציע, אני בצד השני בדיוק. זה הפוך, אז אם אתם שמים את היד, הוא מזהה וזורק לכם סוכריות, ייי. אחר כך יש להם פה מכונת פונדו, שזה מגניב, אז אם יש לכם שוקולד חם, הוא יכול לגלגל את זה, סופר מתוק. אוקיי, הלאה. יש להם המון, ממש אקוסיסטם שלם פה של
המאגיס האלה, אוקיי? זה ממש ממש מגניב. מעבר לפעם הבסיס שהיה, אם אתם זוכרים את הריבועים וזה, מזמן כבר עברנו את זה. יש לנו צורות, יש לנו ממש חלונות, גדר, משולשים, גלגלים. עכשיו יש בכל מיני צורות, יש גם כאלה דמוי עץ, שזה חמוד. וכאלה קוביות, כאילו דלתות כפולים כאלה, יש לנו בסיס. יש לנו פה גם מסלולים, שיש מכוניות שנוסעות על המסלולים האלה, שזה סופר מגניב, הכל של מאגיס. אוקיי, ממש יש פה פארק שעשועים, משני סוגים. עם כל הדברים מסתובבים, יש אנשים שזורמים עם הדבר הזה, שזה נחמד. יש עצים, מכוניות, עם חשמל, בלי חשמל, שהכל נוסע במסלולים, סופר מגניב. אוקיי, טילים. קיצור, עשו פה ממש ממש הרבה עבודה. בנוסף, יש שם את זה, אני כל פעם אני רואה את זה, כל פעם אני מתלהב את עם המגנטים האלה, זה סופר סופר מגניב. אוקיי, זה תפוח כזה ויש כדורי מגנט בפנים. אגב, ככה עובד דיו אלקטרוני בשיטה דומה מאוד. זה מגניב. יש כל מיני גדלים של הלוחות האלה. יש כל מיני בנקטים, מלא מלא, כולי מכונת כרטיס אשראי. סופר חמוד. קופות, עם מיקרופון, בלי מיקרופון, עם חישובים. כמובן הכל עם כרטיסי אשראי, גם קופה וגם ירקות כאלה לקנייה. סופר נחמד. מכוניות, עד שלט רכבי פעלולים, יש לנו כדורי מבוך, מזכיר את הפרפלקסוס. משהו חדש שאין לאף אחד אחר, יש לנו פה מכונית עם מצלמה, כאשר בשלט יש מסך. מדהים. אוקיי? ואתם יכולים לשלוט ולנצוב, יש גם מיקרופון, אפשר להציק לאנשים וללכת לדבר איתם. מכוניות ממותגות. אוקיי, ברישיונות כמובן, כל מיני פריטי מוזיקה, אוקיי, כל מיני לוחות כאלה שרוקדים עליהם, סופר נחמד, מוזיקה חסידית, אוקיי, זה בעצם דיסק און קיז חמודים. עכשיו, כל מיני דברים של רסקיו וזה, אבל מה שאני אהבתי כשהסתכלתי זה, אני רואה שזה של באופנג, חברה אמיתית שמתמחה ב... איך קוראים לזה? במכשירי קשר, וזה עד 5 קילומטר, זאת אומרת, זה מכשיר קשר אמיתי לחלוטין. מאוד מאוד מגדיב. אוקיי, כל מיני סיימון סייז, יש להם את הפופיז, שאם אתם מכירים, שזה מאוד מאוד פופולרי. יש לוח קסם שזה מגניב, שזה עובד על מין סוג של נייר אלקטרוני כזה עם מגנט. מצלמות שמדפיסות במקום. אוקיי, כל מיני מיקרופונים כבר עם שירים בפנים. אוקיי, גם רמקול עם מיקרופונים, שני מיקרופונים, כל מיני סוגים שונים כאלה, גם שני אורגנים חדשים, וקואלה דיירי שאנחנו, אני יכול להתחייב על איכות, זה אחלה דבר, אנחנו עשינו לזה סקירה, זה סופר חמוד. אוקיי, יש פלייסטים מאוד מאוד יפים, עם פירוט מאוד מאוד של הדברים הקטנים, זה נראה מגניב. אוקיי, זה נראה ממש ממש חמוד, והדמויות כמובן כאלה פרוותיות, פלוקט, כמו שאומרים, ויש כל מיני פלייסטים כאלה, ופלייסטים גדולים של בתים, גם סופר דופר נחמן. בנוסף, הם מביאים חול קינטים, הם מביאים בצק לעבוד איתו, כולל נגיד כל מיני ילדיקים ניידים שאפשר לקחת אתכם לכל מקום. ויש להם גם את המוצרי עץ שלהם, אוקיי, שאני מאוד אוהב, בתי בובות עץ ומטבחים עץ. ודבר אחרון, יש את הקונקציה האלה שזה סופר מגניב, אם אתם מכירים את זה, אוקיי, אז הם מתחברים אחד לשני ואתם יכולים לבנות פה כל מיני דברים חמודים כאלה, יש את הקונקטורים האלה ואתם יכולים לעשות מזה מה שאתם רוצים. סופר חמוד, אז זה פחות או יותר החידושים שיש לנו בזיפים. חבר'ה, פליימוביל, יאללה בואו נראה. קודם כל אני מאוד אוהב פליימוביל כי זה סופר משחקי, אוקיי, ויש פה כל הזמן דברים חדשים ש... וואי, תראו, גם צורות וחיות חדשות עם זה. תראו איזה אריזה מגניבה אגב, וואלטופיה. תראו, זה אפשר לגעת בזה אפילו, שם, במקרה שמתי לב. טוב, בואו נראה, סקובי דו אנחנו כבר מכירים, כל מיני דברים כאלה, אבל יש לנו פה דיינורייז, הרבה מהדבר הזה, ומשהו חדש, שילוב של פליימוביל עם קריולה מקורי, אתם יכולים לקחת ולצבוע את המכוניות ולשטוף את זה במים אחר כך. מגניב, אז אתם יכולים לצבוע את זה כמה שאתם רוצים. יש שם את המכוניות שאת רובן סקרנו, סופר דופר יפה, חברים. פה אנחנו כבר מכירים בעיקר של הדרקון הראשון שלי וסיטי וזה. אני רוצה בצד השני דווקא להראות, אוקיי, שיש פה את כל הנושא הזה של החווה, נכון? איפה זה היה? הנה, קאונטרי. אוקיי, ופה אנחנו יכולים לראות דברים שקשורים לזה, ולול תרנגולות, ויש לנו פה אילוף סוסים ומה לא, נורא מגניב, אפילו שימו לב. דבש. איזה יפה. אוקיי, ובכלל, וואי, פליימוביל דה מובי, יש דברים מפה. מגניב. אוקיי, ופה יש לנו את הפלייסטים הגדולים יותר, יש נסיכות, שזה יפה, ממש ממש כזה מגדל. יש גם פרינצס מג'יק, שזה ממש פה על ענן. יפה, באמת יפה, ושוב, זה כל כך משחקי, זה כל כך ידידותי לשחק עם זה.
שזה סופר מגדיל. עכשיו יש שם מלא חידושים ביצירה, מה אני רוצה להראות לכם. אוקיי, קודם כל משחקים. משחקים פופולריים בגרסה שלהם. אוקיי, יש לנו את עץ הקופים, אוקיי, בשתי גרסאות. יש לנו את ספינת הפיראטים, תראו איזה יופי זה נראה, אוקיי, שזה פה איזום של פינגווינים. אוקיי, יש את הפינגווינים במשחק ריץ' ראץ', נכון, מה עוד, הנה לבנות מגדל של קופים, ודברים של מגנטים שאני מאוד מאוד אהבתי, אני חושב שלילדים נורא כיף יהיה לשחק עם זה. אז זה עובד על מגנט, אוקיי, אתם יש לכם את הכף הזאת, אתם, זה מתמגנט, אתם שמים את זה על, על הקוס, לוחצים פה וזה משחרר. אוקיי, אפשר לעשות כמה קומות, את מתמגנטים אחד לשני, מאוד משחקים, מאוד כיף, ככה זה מגיע עם כאילו דלי. כזה גדול של גלידות, נורא חמוד. עוד משהו יפה, כל מיני מיקסים של כל מיני מכוניות ותעופה ומה לא, אז הנה יש לו פה חצי מסוק, חצי צוללת, חמוד. אוקיי, אז ממש אפשר לחבר את זה, יש מיקסים מעט של חיות. מה צוללת? מה צוללת, הבנת, שאתה חושבת מה. אוקיי, עכשיו מיקסים מעט של חיות, אז יש לנו פה פילון עם ג'ירפה ופרה, וזה על מגנטים חזקים, נורא קל. אנשים OCD לא ינו. יהיה קשה, נכון, אתה צודק. ויש לנו גם, וואו, זה רק AI יכול לייצר כאלה דברים, סופר חמוד. אז יש כאלה גם בקטן, הכל מתמגנט וזה, יש שם כל מיני יצירות נורא נורא יפות פה, אוקיי? לא סתם נקראים היצירה, כל מיני קריסטל ארץ, ופה המקרן החכם, הוא יודע כששם את התמונה על זה, רק אז הוא מקרין, לא מבזבז לכם סוללה. יש כל מיני דברים כאלה שאתם עם האמנות בצבעי נאון, נותנים טיפה טיפה מציירים. כן, סטרינג ארט, שוואו, זה לסבלניים ביותר. זה סקוויג'י, זה חמוד עכשיו, רץ בטיק טוק חזק. אוקיי, שאתם עושים צבעים ומורחים את זה בצורה כזאת, היא סופר נחמד. אוקיי, יש מנדלה, כולל תאורה שנדלקת. קיצור, יש פה הרבה דברים חמודים של מה לעשות בבית, הייתי אומר. ואני חושב שאנחנו די קרובים לסיכום, אנחנו צריכים לראות שעברנו באמת הכל, אבל וואו, מה השעה עכשיו? לא יאומן, השעה עכשיו 7:45, אנחנו פה. באנו מעל 10 שעות, וואו. טוב, יאללה, בואו נעשה סיכום. חברים, כמעט 8:30, ואנחנו באנו ב9:30, 11 שעות אנחנו פה, נהננו מכל רגע, לא עשינו כמעט הפסקות, ממש בקטנה זו, בכל הזמן הזה הסתובבנו, ודיברנו, וצילמנו, גמרנו את כל הסוללות, כל מה שאפשר. מה אני יכול להגיד לכם? אני ציפיתי לתערוכה יותר קטנה, כי בדרך כלל תערוכת אוגוסט, Back to School, חגי תשרי, היא בדרך כלל התערוכה הכי קטנה. לא יודע מה קרה, יש הרבה יותר מציגים הפעם, ואנחנו באמת, באמת, כל הזמן עברנו ודיברנו וצילמנו, ובאמת, הוולוג הזה הולך להיות מטורף, אין לי ספק. אז מסקנה, טירוף, אוקיי? מלא מלא דברים מגניבים, מלא דברים חדשים, אוקיי? מוצרים מאוד מעניינים, חברות ככה שנכנסו לתערוכות שלא היו לפני זה, חברות שחזרו לתערוכות שנעלמו לזמן מה, ומה שיש פה כאילו בעגלה זה רק קצה הכחון, כי יש עוד הרבה דברים שהולכים להיות בדרך, מלא משחקי חברה חדשים, מכוניות על שלט, מה לא. קיצור, סופר מגניב, כולל מוצרים חדשים שעוד לא ראינו אף פעם, אז יש למה לצפות, מלא מלא סקירות יהיו בדרך. חבר'ה, אני מאוד נהניתי מהתערוכה, אני מקווה שגם אתם מהוולוג הזה, ואם אהבתם את הסרטון שלי, כמובן לא לשכוח לשים לייק, תעקבו אחר כך בשביל לראות את כל הסקירות המגניבות של המוצרים שהראיתי לכם. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויז, וכמובן איתי מאחורי המצלמה. תודה שאתם איתנו, וניפגש בסיקור הבא. ביי חברים.